כן. ערב טוב לכולם. השיעור יהיה לגילוי נשמת רוזה בת מיטל, מנדל בת בן חנה, אברהם בן אסתר, מוטל בן צ'ורה, אייכל בן צ'יינדל, דוד בן סוניה, איתה בת רוזה, סרדה בן יעקב, מלומה בת חיים. וגם לרפואה, איזי בת אתל, אנה בת רוזה, סגב בן ענת, מיכאל בן אמה, מרים בת סימי, אפרים בן רות, אסתר בת עיריים, מיין שירן בת דליה. ולהצלחת העסק מאפיית רוגלך, שתרמו את העוגות. נראה שהרשימות של החולים לצערנו הרב הולכות ומתארכות. מה איתנו הבריאים? אני אגיד לך מה, קודם כל אין אף בן אדם היום בעולם כמעט שהוא בריא. כן, בדיוק. גם מי שבריא בגוף יש בעיות נפשיות. זה נקרא רפואת הנפש. עכשיו, רפואת הנפש זה לא רק אחד שמדבר עם עצמו, או שיש לו רעידות, או שהוא הולך ברחוב וצוחק. זה גם אנשים שיש להם זעמים וחרדות וכל מיני בעיות כאלו. גם כן, לחצים נפשיים. באנגלית קוראים לזה anxiety attack, או panic attack. panic attack, anxiety attack. זה מה שזה נקרא באנגלית. בכל מקרה, אנחנו מתקרבים, כמו שאתם יודעים, לראש השנה. יישאר לנו פה, כן? וזה הזמן עכשיו לדבר על תשובה, אם לא עכשיו ומתי. ואתם יודעים, היצר הרע יש לו תפקיד בעולם. אחד התפקידים העיקריים שלו, כמו שהרמח"ל כותב, זה להשיח את דעתו של האדם כל הזמן. תדעו לכם שהסיבה, אחת הסיבות העיקריות שאנשים לא צדיקים, לא רוצה להגיד רשעים, אבל לא צדיקים, זה בגלל היסח הדעת. היצר הרע משיח את דעתם תדיר, כל הזמן. לא סתם כתוב שאדם צריך להיות במדרגה של שיוויתי השם לנגדי תמיד. כי איך שאתה משיח את דעתך מהשם, מיד מי נכנס במקומו? היצר הרע. עכשיו, היצר הרע יש לו אלפי תחפושות. פעם אחת זה כסף, פעם אחת זה נשים, פעם אחת זה אוכל, פעם אחת זה ספורט. כל פעם זה משהו, חסר לו. הוא מתאים, הוא מתאים את עצמו בצורה מופלאה לסיטואציה. הוא רואה שהאדם רעב, מושך אותו למקום שלא כשר. הוא רואה שהאדם עכשיו בחולשה מסוימת, מכניס לו איזו אישה שתמוטט לו את החיים, יתחיל לעשות עבירות. הוא כבר נעמס לו להיות רווק, מביא לו איזה גויה. יאללה, נגייר אותה על הדרך. חפיף. זה התפקיד שלו. לא סתם אומרים, הרי בברכת המזון אומרים, נער הייתי וגם זקנתי. יש איזו דעה שמי שמדבר שם זה השטן בעצמו. נער הייתי, אני מתחילת הבריאה ועד הסוף גם זקנתי. ואני מעיד שלא ראיתי צדיק שנעזב וזרעו מבקש לחם. אם אני מעיד, אז מה יש עוד לומר, כן? אתם יודעים, כשאדם נפטר, לא עלינו, מי שצדיק זוכה לפגישה מיידית עם השטן ברגע הפטירה. ידעתם את זה? אבל לא בסיטואציה שאתם חושבים. כל הפגישות שלנו עם השטן זה בחיינו. במותנו כבר לא אמורים לפגוש אותו. הוא רק בא להעיד נגדנו ביום הדין. במשפט, משפט שנה בשמיים, אז השטן בא להעיד. הוא זה שהחטיא אותנו, הוא זה שמעיד נגדנו. אבל מי שצדיק, השטן בא ונותן לו צ'ופר. צ'ופר. עוד משתמשים במילה הזאת צ'ופר בארץ? כן? זה היה מהתקופה שהייתי בצבא פה, צ'ופרים. אז הוא נותן לו צ'ופר. מה הצ'ופר?
הוא לוחש לו, שמעתי, זה כתוב בזוהר, שמעתי שמכינים לכבודו מקום טוב. הוא לוחש לו, מעבר לפרגוד, מכינים לכבודו מקום טוב. זאת אומרת, הוא בעצם גורם שהצדיק, שהוא במתח עצום, כי ככל שאדם יותר צדיק, הוא מחזיק מעצמו שהוא פחות צדיק. הרשעים חושבים שהם צדיקים, הצדיקים לא כל כך בטוחים שהם צדיקים. כי כמה שאדם יותר מלומד, הוא מבין כמה יש לעשות. אז הוא ממילא מבין שעוד הוא רחוק מלהיות צדיק. אבל מי שלא מבין כלום, חושב שעצם זה שהוא לא מעשן בשבת ומועיל בטובו לתת איזה דולר שניים כל יום בקופה, אז הוא כבר חושב שהוא הרבי מלובביץ' או משהו, כן? אבל הצדיקים האמיתיים לרגע לא מחזיקים מעצמם כצדיקים. לרגע. אני פעם הלכתי עם אחד, הוא גם רב וגם דוקטור, פסיכולוג מפורסם, חרדי. קוראים לו דוקטור גרינבול, סגן המצוות. דוקטור גרינבול, גם תלמיד חכם, גם היה מקורב לסטייפלר. הוא חי במונסי. הייתה איזו תקופה שהוא עלה פה לבית וגן, ועכשיו הוא קצת לא כך מרגיש טוב, אז הוא חזר ללייקווד. נסעתי איתו ביחד לבקר את הרב ניסים יגן זצ"ל, בבית חולים בניו יורק, בזמן שהוא גסס. אז נכנסנו לבית חולים, וראיתי שכל מי שהיה נכנס לחדר, אפילו בחורים צעירים, הרב ניסים היה ממש בבחיות, אומר לה, בואי נה אתה, איך קוראים לך? יואב, בוא, תן לי ברכה. מה איתך אתה, איך קוראים לך? יוסף, בוא, תן לי ברכה. אז אני שאלתי אותו, כבוד הרב, לא, מה, כל אחד שעובר, אתה מבקש ממנו ברכה? הוא אומר, לך תדע איזה זכות יש ליהודי הזה. אולי הזכות שלו יעורר עליי רחמים. עכשיו שבאתי עם הרב גרינבול, יהודי אשכנזי, אז הוא כבר נגיד בן 70, אז הוא אמר לו, תגזור שאני אצא מפה בריא ושלם. הסתכלתי בפרצוף של הרב הזה, הוא כל כך היה נבוך, כל כך היה אדום, כל כך הוא התבייש, כמעט הוא התעלף. מי אני בכלל? מה פתאום תגזור? הוא לא הבין איפה זה נפל עליו בכלל. והוא צדיק גמור, בעל מידות, בן אדם במדרגות. מי אני בכלל? לא, הוא עכשיו נבוך, הוא לא יצאו להמילים מהפה בכלל. לא עזב אותו, תיתן ברכה. אבל יש כאלה, למה לא קראו לי? איך זה שלא קוראים לי לברך את הרב? מה זה פה? אני מקפיד. אל תקפיד, אל תרתח. אני כל הזמן נתקל בכאלה. מה נעשה? נו, אם זה לא מחלת נפש, אז מה מחלת נפש? נכון או לא? כולנו קצת נגועים לפעמים במחלה הזאת. אבל אדם שיש לו קווים אדומים, הוא מיד נותן לעצמו סתירה, תתבייש, מי אתה בכלל? מי אתה? תתבייש. אז השטן לוחש לצדיקים, שמעתי שמכינים לך מקום, הוא אומר לו, מאחורי הפרגוד. אז הוא בעצם מרגיע אותו עוד לפני שהתחיל הדין, כי הרי הצדיק הוא בלחץ אטומי. וואו, מי יודע מה הולכים לגזור עליי עכשיו. אז הוא אומר לו, אל תדאג, עוד לפני שהתחיל המשפט, זה כמו שעכשיו העורך דין, הוא חבר של השופט, הוא נכנס רגע ללשכה, הוא יוצא, אומר, הכל מסודר, אל תדאג. יש כאלה דרך אגב, לוקחים רק בגלל זה עורכי דין מסוימים, שיש להם קשרים בבית משפט, לא יודע איך זה בארץ, אבל ככה זה באמריקה. אני פעם זוכר שיש לי איזה חבר אחד חסיד, חסיד נוסקוור, ציגלר קוראים לו. הוא אמר לי, אני חייב לקחת אותך לעורך דין שאני עובד איתו. איפה הוא? מנהטן. איפה הוא? מול הבית משפט הפדרלי במנהטן, דאונטאון מנהטן. אמרתי לו, מה? אומר לי, אתה חייב לדבר איתו, הוכחות. הוא בן אדם מאוד חכם, יש לו לב יהודי חם, אבל הוא לא דתי. דבר איתו, אני אמרתי לו שיש לי מישהו שיכול להוכיח לו שהתורה אמת וזה. אז הגעתי לשם, היה בשעה 16:00 הגענו.
שם מה שמשלמים על חנייה ישראלי פה מרוויח בשבוע עבודה. איזה טירוף, איזה מחירים שם. אז אנחנו מסיימים את האוטו בחניון, נכנסים בארבע, הוא אומר לי, כבוד הרב, אני נותן לך שעה מזמני, מארבע עד חמש, זה בסדר? אמרתי לו, אני רק שעה רק מתחמם. אז הוא אומר, לא, הוא אומר לי, אתה יודע כמה שעה שעבה שעה שלי? עורך דין ענק, הטלוויזיה, CNA, כל תביעה שלו עשרות מיליוני דולרים, הוא מקבל שליש מזה. תארו לכם כמה כסף הוא מרוויח. ויש לו איזה 30 עורכי דין עובדים בשבילו שם, שתי קומות, בניין שלם, טייקון. אומר לי, אתה יודע כמה שעה שלי שווה? 15,000 דולר בשעה. זאת אומרת, הנה אני נותן לך 15,000 דולר מזמני. אמרתי, אולי עדיף שתיתן לי את זה ואני אלך. אז טוב, אז יש לי שעה, אז עכשיו צריכים להזדרז, אז מיד אני מתחיל לדבר. והוא מדבר ושואל ואני עונה, אדם חריף. פתאום מי שדפק בדלת, פתח את הדלת, אומר לו, מיסטר סובין, זה השם שלו, סובין. אתה יודע מה שעה? תתקן בשעון, יהיה 6:15. וואט? יש 2:15. איך זה יכול להיות? אמרתי לו, אתה רואה, הנשמה שלך נהנית, אפילו לא הרגשת את הזמן. למחרת, החבר שלי ציגלר מתקשר, אומר, לא תאמין. פעם ראשונה מה שאני מכיר אותו, הוא לקח יום חופש. אמרתי לו, למה, מה קרה? אמרתי, אולי אני החולה, קיבל אנגינה. אז הוא אמר לי שהוא יושב עם אשתו כל היום ומשחזר את השיחה של אתמול. אחר כך הוא בא עם איזה כיפה לחתונה של החסידים, משהו זז אצלו. בקיצור, רבותיי, למה נזכרתי בסובין הזה? כי אחרי שנסענו הביתה, החסיד מספר לי, הוא אומר לי, אתה יודע, הוא כבר יש לו כל כך שם, זה כבר אבא שלו התחיל את הפירמה פה. הוא רק לקח את זה מאבא שלו. הוא אומר, הוא עכשיו בא לבית משפט, השופט נוזף בו, וזה הכל הצגה. לילה לפני הם יושבים פה ביחטה במנהטן, מעשנים סיגרים, שותים וויסקי משובח. ומחרת בבוקר הוא בא, הכל מכור מראש. אלמא דשיקרא. זאת אומרת, הקליינט, רק בזה שבחר אותו כעורך דין, כבר קיבל 7 מיליון דולר. סגור העניין. אין להם לא תורה, לא פחד מבורא עולם, לא כלום. הכל קשרים. מי יודע גם כמה הוא מעביר לשופט אחר כך מאחרי הגב, כן. זה מה שהולך היום בעולם. איך אומרים? פרוטקציה, קשרים. שמור לי ואשמור לך. קומבינות. יש רק בעיה אחת קטנה, קטנטנה, קטנטנה, שבסופו של דבר הכל התפוצץ להם בפרצוף. כל הגזלות, כל הגנבות, כל השוחד, כל השקרים, זה רק אחיזת עיניים לעת עתה. באמת, הוא מתעשר וקונה עוד בניין והכל, בסדר, תחגוג. בסוף יגישו לך את החשבון, מה חשבת? אפשר לברוח מבורא עולם? מי יכול לברוח מבורא עולם? הרי כתוב מפורש. כל מה צריך זה להקשיב למה שכתוב. עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. למה כותבים את המעשים שלך בספר? מה זה עיתון? מה, בשביל מה השם כותב את כל מעשיך? מקליט אותך, עין רואה, אוזן שומעת. וכל מעשיך בספר נכתבים. כל טיפש מבין מה הפירוש של הפסוק הזה, מה? כל שנייה מקליטים אותך. מקליטים אותך כל רגע.
אז מה קורה? בהתחלה, שבן אדם יודע שמקליטים אותו, הוא נזהר לא לצעוק, לא להשתולל, לא לקלל, הוא יודע שיש גם מצלמת וידאו, אז הוא מתבייש, הוא מתלבש, הוא נכנס, סוגר את הדלת, כי הוא יודע שהכל מתועד. אבל אחרי תקופה, בן אדם גם לזה מתרגל. כבר לא מתרגש. מצלמה, כבר 20 שנה המצלמה עליי. עשו ניסיון במנהטן, שמו שירותים באמצע המדרכה, ובנו 4 קירות מסביב. מהצד החיצוני זה מראה. מראה, אנשים מסתכלים, רואים ראי. מהצד הפנימי זה שקוף. ושמו שירותים בחינם, באמצע מנהטן, השדרה החמישית, מיליון איש בשעה עוברים שם. מספיק שאחוז אחד מהם צריך שירותים, תארו לכם איזה תור יש שם. אז אנשים שנכנסו, יושבים, עכשיו הם רואים מבחוץ מראה, אז הם מניחים שגם מבפנים זה מראה, כן? או קיר. הם לא מבינים שזה שקוף. מתיישבים, איך שמתיישבים על האסלה, מסתכלים, פתאום הוא רואה איזה אחד ככה בחלון, עושה ככה, ומסתכל עליו עכשיו, מיד הוא מרים את הגב, מה זה? אחד לא הצליח לשבת ולעשות שם את צרכיו, מחילה מכבודכם. אחד לא הצליח. הרי זה מין משהו בתוך המוח, זה משפיע בתוך המוח, שהאדם מתוך לחץ, הוא לא מתפקד. למשל, אדם שעולה על טיסה, אם הוא לחוץ מטיסות, כמה פעמים הוא הולך לשירותים לפני הטיסה? 5 פעמים בשעה. לפני הטיסה, כל רגע עוד פעם שירותים, עוד פעם. מה? הגוף במתח. מתח, משחרר נוזלים, יש כל מיני תגובות לוואי. נחזור לעניין. אז אנחנו עכשיו ממש 3 שבועות, אפילו פחות, מרגע האמת. והשטן, כמנהגו, עסוק בלהשיח את דעתנו. אז אני אתן כמה עצות איך לעבור בדין. דבר ראשון, אשתך. אשתך תכריע את גורלך ביום הדין. ברוב הנושאים. ברוב הנושאים, אשתך היא תכריע את גורלך. למשל, יש אנשים, הם בעלי חסד גדולים מאוד. הם עוזרים לכל העולם ומתעלמים מהאישה. לא עוזרים לאישה. אומר רבי חיים ויטל, תלמידו המובהק של הארי הקדוש, שחסד מתחיל בבית. אם אדם עשה לכל העולם חסד ולא לאשתו, שום דבר מהחסד הזה לא נחשב. שמעתם? שום דבר לא נחשב. למה? יש כלל שאתה בא לעשות מצווה של צדקה או חסד, יש כלל, עניי עירך קודמים, לאו דווקא העיר שלך, אלה המקורבים אליך, הם קודמים לאנשים זרים. ניתן לכם דוגמה. יש הרבה פעמים, אצלנו בעולם של הקירוב, שאתה מחזיר איזה בן אדם בתשובה. יש לך איזה חילוני, עשיר, החזרת אותו בתשובה. אז בהתחלה עוד הוא לא מכיר בתי כנסת וכו', כי הוא רק עכשיו חוזר בתשובה. אז הוא רוצה לתת צדקה, אז למי הוא ייתן את הצדקה? לזה שיחזיר אותו בתשובה, לא? הוא מבין שהוא חייב לו את חייו. אבל אחרי שבוע, שבועיים, הוא מצא לעצמו בית כנסת, ואת כל הכסף שלו הוא נותן לשם, הוא לא נותן לזה שיציל את חייו. הוא נותן למקום זר, אין לו איתם כלום, הוא לא מדבר שם דקה בשבוע עם הרב אפילו. בית כנסת גדול. הוא תורם שם, או שתורם לאחרים. למה השטן מסיח אותו שייתן את התרומות שלו למקום אחר? כי הדרך של השטן היא שהוא יודע שהוא לא יכול להפיל בן אדם לגמרי, הוא מפיל אותו חלקית. הוא מסתפק בחלק. למשל, השטן ודאי מעדיף שלא תיתן צדקה לאף מקום. בכלל לא תיתן. אבל אם אתה נחוש כבר בדעתך להתחיל לתת מעשרות וצדקות, ואתה מרגיש אשם, והרי אחת הסיבות העיקריות שבעלי תשובה נותנים יותר צדקה, כיוון שיש להם רגשות אשמה על כל העבר. ודרך החוטאים להרגיע את עצמם בזה שהם נותנים כסף. למשל, בא איזה אחד לאיזה רבי חסיד,
נתן לו צ'ק פה בארץ 100,000 שקל, חילוני גמור, כבוד הרב, תרומה. אמר לו, אתה שומר שבת? אמר לו, החזיר לו את הצ'ק, אמר לו, אסור לי לקחת ממך את הצ'ק. אומר, אל תדאג, כבוד הרב, הכסף הזה, אני לא הרווחתי אותו בשבת. זה כסף נקי, אל תדאג, זה לא גנוב, לא כלום, קשר הכסף. אומר, לא, לא, אני לא חשדתי בך שזה כסף של שבת. אבל זה לא פייר אם אני אקח ממך את הכסף. אומר לו, למה? אומר, כי הרי מה הסיבה שאתה בא לאחד כמוני, רב, חסידי, כובע פרווה, זקן, פאות? מה הסיבה שאתה בא לתת לי כזה צ'ק? כיוון שאתה מרגיש בתת מודע שלך השם, אתה מורד בהשם, אתה מחלל שבת, אתה עושה דברים שאסור לעשות. אתה מרגיש נורא עם זה. אתה רוצה לפדות את ההרגשה הרעה הזאת. ועל ידי שאני אקח ממך עכשיו את 100,000 שקלים האלה תרומה, אתה תצא מפה שמח וטוב לב ותחלל שבת עוד 30 שנה. בשבילי יותר שווה שתשמור שבת מאשר שתיתן לי כסף. כך, תשמור שבת יותר חשוב. הוא כל השבוע היה בבלבולים. איך זה יכול להיות? מה? הוא חזר אליו אחרי כמה ימים, אומר, לא נתת לי מנוחה. איך זה יכול להיות שאתה לא לקחת את הכסף? זה בשבילי פלא גדול וזה. אומר לו, מה, אני ארצח אותך? אני אגזור עליך גזר דין מוות אם אני אקח ממך את זה. אתה תתנחם. אני צדיק. בזכותי הישיבה קיימת. אני פתחתי בית הכנסת. כמה עבריינים רוצחים פה הקימו בתי כנסת בארץ? מבלי להיכנס לשמות. רוצחים, רוצחים. שיערו, הרגו אנשים במו ידיהם, או שהם ראש המאפיה. הקימו בתי כנסת לתפארת. ויושבים שם גם בשבת. שמים כיפה ויושבים. ונותנים להם עוד עלייה לתורה והכל כרגיל. למה? כדי להרגיע את המצפון שלהם. אני אספר לכם סיפור. בניו יורק יש כל מיני מאפיות. מאפיה איטלקית, מאפיה זאת, מאפיה זו, כל מיני מאפיות. לצערנו יש גם את המאפיה הישראלית. והיא מהמסוכנות ביותר. כתוב ישראל אז שבאומות. או שהיהודי הכי טוב, או שהוא הכי הכי גרוע. כמעט ואין באמצע. היהודים הם עזים, או לכאן או לכאן. לא מסתפקים בממוצע. אז יש שם אחד ראש המאפיה, מבלי להגיד שמות, כי אני עוד רוצה לחיות. לא, לא, אני לא אמרתי את השם. אמרתי, לא, לא, לא. לא אמרתי את השם. לא. אבל הבן אדם הזה, יום אחד ידיד שלי אחד, בעל תשובה, מתקשר אליי בלחץ רציני מאוד. אל תשאל, יש לי מחלוקת עם אחד העובדים שלי. אנחנו סיכמנו שהוא יעבוד 6 חודשים בחינם, יבנה את העסק ויקבל אחוזים. הוא עזב אותי באמצע. והוא אמר לי, אני לא נשאר, אני לא מאמין שהעסק יצליח. ואני הצלחתי להציל את העסק ולייצב אותו, ופתאום זה עכשיו הופיע אחרי שנה, איפה החלק שלי? אבל איזה חלק מגיע לך? עזבת אותי באמצע, הביזנס כבר גמר. בניסי ניסים, איכשהו הצלחתי להציל את הביזנס. עכשיו אתה בא לקבל את החלק שלך? מה, אני לא אוותר, זה, טוב. למי הלך? והמאפיה. המאפיה סוגרים עניינים. מהמשטרה לא יצא לו חיר. אז הוא בא למאפיונר, ייתן לו שליש, אז מה קרה? הלך למאפיונרים. מה קורה? המאפיונר מתקשר לידיד הזה שלי, תשמע אדוני, יש לך שבוע ימים לתת לו 200,000 דולר, אם לא, אנחנו מתחילים עם המכונית שלך, אחר כך עוברים לילדים, ואחר כך גם אליך נגיע. אז מה יש לו עכשיו? הוא יכול להתעסק איתה? מה? לחץ אטום, קודם לכל אין לו את הכסף. דבר שני, הוא לא מגיע את הכסף. אמרתי לו, מי זה המאפיונר? ככה גם הכרתי אותו. מי זה המאפיונר? קוראים לו כך וכך וזה. אתה יכול להגיד לי איפה הוא נמצא? אני אלך אליו. הוא עכשיו נכנס שותף באיזה ביזנס. אמרתי, מה אתה אומר? תראה איזה השגחה.
לפני כמה ימים עשיתי דרשה בבית של השותפים שלו. תן לי מיד להתקשר אליהם, שהוא יגיד לי איך לפגוש אותו. אני מתקשר לבחור שעשיתי אצלו שיעור. תגיד לי, איפה אני משיג את השותף שלך? הוא התחיל לצחוק. הוא אומר שאני אוכל להשיג אותו, גם אתה תוכל להשיג אותו. אמרתי לו, מה, אתה לא בקשר איתו? הוא אומר לי, מה פתאום? הוא הכניס את עצמו שותף שלי. הוא בא פעם בכמה זמן, לוקח את הכסף, נגמר. אני לא יכול אפילו בטלפון להשיג אותו. לא, זה מקרה חירום, אתה חייב להשיג אותו. טוב, נראה, אני אשאל פה. מתקשר אליי כעבור כמה זמן, אומר לי, בסדר, אם אתה תבוא מחר, אתה תוכל לפגוש אותו. אז אני פניתי אליו, אמרתי לו, תשמע, וזה, ופה. מעניין שלפעמים יש עבריינים, רוצחים, שעושים כבוד לרבנים אפילו יותר מבוגרי אוניברסיטה פה בארץ. איכשהו שמע שרב מעורב, עושה כבוד לרב. אומר, כבוד הרב, אני ואתה נשב ביחד בוררים, נזמין את שניהם, מחר בברוקלין, ואנחנו נשמע אותם, ומה שאתה תגיד מקובל עליי. זה כבר טוב. אמרתי לו, אל תדאג, איך אמרתי קודם? סודר העניין. אתה יכול להיות רגוע. מה, אתה רציני? כן, תבוא מחר. לא, זה מלכודת. אמרתי לו, לא, זה לא יכול להיות שהוא כזה שחקן טוב. למחרת אני הגיע לשם, אני רואה כמה רולס רויסים וכל מיני ישראלים עבריינים עומדים שם בחוץ. ואמרתי, אולי באמת זה מלכודת שמרחב ביד המים שם, ולא יזרקו אותי במים לדגים. אומר, אמרתי לאחד מהם, איפה הוא נמצא? אומר לי, מאחורה, תלך בשביל, יש מדרגות, תרד למטה. אמרתי, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום. הלכתי עם רגליים רועדות, אמרתי, מי יודע עכשיו מי? איך תדע איתם מלא? ירדתי לפנים למרתף, יש לו שם משרד. הגיע התובע, הגיע הנתבע, אני והוא ארבעתנו שם. קיצור, אחרי דין ודברים, סגרנו או 60,000 דולר במכה פיצויים, או 75,000 דולר בתשלומים של 5,000 דולר לחודש. אמרתי לבחור, שמע ממני, תיקח את השישים עכשיו, למה עכשיו, מה אתה תחכה עכשיו כל כך הרבה חודשים? קח את זה עכשיו. בקיצור, הראש המאפיה עכשיו דלוק עליי. כבוד הרב, אם פעם יהיה לך איזה בעיה עם מישהו, אני פה. אז אני, אתה יודע, אני כמעט ונשלף לי, אני לא צריך אותך, יש לי אותו, בכלל מוריד אותי. שתקתי. טוב, עברה תקופה, התחלתי לתת שיעור באיזה מקום, ושם יש איזו אישה אחת צדקת שהיא מבשלת לבחורים, שיבואו לשמוע דברי תורה. פתאום אני רואה היא מזמינה מהמסעדה וזה. אני אומר לה, מאיפה את קונה את כל הדברים האלה? היא אומרת לי, מהמסעדה שם. אמרתי לה, מה, למה שתקני? תבקשי מהם בסוף הלילה, כל מה שנשאר להם, צ'יפ, שוארמה, אורז, סלטים, חומוס, שיעשו הכל, תשלחי את אחד הבחורים, כל לילה שיביא, תוך יום זה לא מתקלקל, שיוכלו את זה למחרת, מה? לא חבל לקה? הלוואי, היא אומרת לי. התחננתי למנג'ר, שום דבר, אפילו סנט הוא לא מוריד. פתאום הזכרתי שזה המסעדה של המאפיונר הזה. אמרתי לה, תדאגי, אני אסדר את העניין. התקשרתי, תגידו לו שאני צריך אותו דחוף. אוך שעה, תלפן לי חזרה. מה אפשר לעשות בשבילך, כבוד הרב? אמרתי לו, תשמע, אני נותן שיעורים, בחורים צעירים, ברחובות. האישה הזאת מביאה אותם, מאכילה אותם, ואיך הרבה כבר נכנסו לישיבה משם. אז הוא אומר, וואלה, כל הכבוד. אז אני אומר לו, יש בעיה אחת. היא ביקשה מהמנהל שלך שייתן לה את השאריות וכל מה שנשאר מהיום, עושה לה בעיות, לא נותן. מה? פחדתי כבר שלא יפטרו אותו. אומר לי, אל תדאג, תגיד לה מחר שתלך, ממחר העניין מסודר. שומעים? למה זה? למה? הרי אלה אנשים לא שומרי שבת, לא אוכלים כשר, הורגים אנשים, שודדים אנשים, גובים חובות, שוברים לאנשים את הזה.
אז מה קרה? פתאום אכפת להם כל כך עכשיו מהבחורים באים לשיעורי תורה, והם שמח שהם נכנסים לישיבה. את האמת בתוך תוכם כולם יודעים. אמרתי לכם, היצר הרע מסיח את דעתו של האדם מן האמת. מסיח את דעתו, כל הזמן, מסיח את דעתו. אז הוא כדי להרגיע את המצפון, שמח שהצעתי לו לתת אוכל לשיעורי תורה. שמח. למה? בסוף אמר לי, כבוד הרב, בתנאי אחד, תתפלל עליי, יש לי משפט. אחרי שניתקתי, אמרתי, על מה בדיוק להתפלל? שתיכנס לכלא או שתצא מהכלא? הייתי בטוח, אבל להתפלל, שומעים? בקיצור, רבותיי, אדם מחפש, במיוחד בעל תשובה, לתת הרבה, כדי שלא יצטרך להשתנות. אני אתן לכם עוד דוגמה. כמה פעמים בן אדם בא לסופר סתם לבדוק את המזוזות, בתקווה שלפחות אחת תהיה פסולה? מי יכול להגיד לי למה? יש לו צרות בחיים. בעיות גירושין, בעיות עם הילדים, בעיות בפרנסה, בעיות בבריאות, מיואש, מדוכא. אומרים לו, תבדוק את המזוזות. בדקנו את המזוזות, מאיפה קנית את המזוזות? לא יודע, לא זוכר. מהר תבדוק את המזוזות, זה חיים ומוות המזוזות. כשהוא בא לסופר, הוא מביא ככה את המזוזות, הוא אומר שיר למעלות לפני, שיר למעלות, לפחות אחד שיהיה פסול. אסיין על הערים, לפחות אחד שיהיה פסול. למה הוא רוצה שחר? זה יעלה לו איזה 60-70 דולר, לא? 200-250 שקל מזוזה לקנות. אז למה הוא רוצה שיהיה פסול? נו, מי פיקח פה? חזק וברוך, שילביש את הצרות על המזוזה. הנה יופי, מצאתי את הבעיה. אז אני, יש לי ידיד סופר, כל מי שנכנס אומר לו, כבוד הרב, אל תשאל כמה צרות יש לי וזה. אומר לו, it's not the mezuzas. אשכנזי, it's not the mezuzas. אומר לו, מה אתה, יש לך רוח הקודש? אומר לו, לא. אני אומר לך שזה לא המזוזות, גם אם יהיה פסול. אומר לו, מה אתה יודע? כולם אומרים, לבדוק מזוזות, לא. אומר, ואת עצמך בדקת? הרי כולם מביאים את המזוזות באלול לבדוק. יש עניין באלול לבדוק את המזוזות. ומה עם עצמך? או את עצמך אתה בודק? בדקת את הצניעות שלך? בדקת את השרבולים הקצרים? בדקת את החציות הקצרות? בדקת את המכנסיים הצמודים? בדקת את כל הבגדים הצמודים, בדקת את המחשופים, בדקת את כיסוי ראש, בדקת את הנעלי העקבים מגדלי התאומים. לא בדקת. אז מה אתה עכשיו תולה את זה במזוזה? נכון, גם המזוזה זה חשוב ביותר, מה השאלה? אבל יש דברים יותר מיידיים. היום יום שלך, מה עכשיו אתה תשים את המזוזות הכי מהודרות בעולם? ותמשיך לחיות כגוי, כל מעשיך כגוי. מה יעזור לך המזוזות? שומעים? בן אדם לא רוצה לבדוק את עצמו. מי כאן יכול להרים את היד ולהגיד שהוא מכיר את עצמו? אדם כל חייו בורח מפגישה עם עצמו. הוא לא רוצה פתאום שהאמת יתפוצץ לו בפנים. מי שמכם יש לו אומץ, אני אשלח אותו למקום עם מכונת אמת. אני ארשום שאלון, 100 שאלות. אם אתה עובר אחת מהשאלות, פרס אתה מקבל ממני. הנה, בוא אני אתן לך את השאלות עכשיו, אני שולף אותן עכשיו. שאלה ראשונה, האם אתה גאוותן, כן או לא? הוא יגיד לו, המכונה נשברה. זה המכונה כבר תוכיח. שאלה שנייה. האם אני שומר על העיניים? משתדל, אבל לא הולך למעלה כל יום. משתדל זה לא. רגע. בסדר, הבנתי. זה כמו שאחד אומר, אתה תבוא מחר? בלי נדר. כבר הבנו את התשובה. הבנו את התשובה. בסדר. תשמע, אני מציע לך להפסיק עכשיו. לא, אתה לא מבין.
אתה לא מבין, אני אמרתי, אתה לא שמת לב, אני אמרתי שאף אחד מאיתנו לא יעבור את המאה שאלות, לא רק אתה. אבל אתה, איך אומרים, כמו יצחק אבינו, החלטת להקריב את עצמך לעולה. שומעים? בקיצור, רבותיי, אם אנחנו נברר על עצמנו, לא צניעות, לא דרך ארץ, לא חריצות, לא יושר, לא אמונה, לא ביטחון בהשם, לא תפילה בכוונה, לא חסד, לא לימוד תורה, לא עמל התורה, שום דבר, כלום. הכל נכשל, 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 נכשל. אז מה יהיה? יום הדין עוד שבועיים, מה יהיה אז? אז תנו לי לתת לכם עצה בשם חז"ל. המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל, הדגש במילה כל, מעבירים לו כל פשעיו. מה, אני לא מבין. עכשיו האדם הוא רוצח, רצח כמה אנשים. רצח, הרס משפחות. מה אומרים לך פה? תעביר על מידותיך, כל הרציחות יוצאות לך מהתיק. אתה לא צריך 15 עולם. 15 עולם, נפטרת. מה אתה צריך לעשות? תפסיק להיות קנאי צר עין. אל תהיה קפדן. אל תהיה אגרסיבי, עצבני, פה מלוכלך, צועק, כל הזמן ממורמר. שתוק, תוריד את האגו. תעביר. מה, איך אתה לא כעסת? איך לא כעסת? כל מת השם, מה יש לכעוס? מה, אתה עיוור? אתה לא רואה? מה זאת אומרת מת השם? זה הוא בחר לבזות אותי, זה לא השם ביזה אותי. הוא בחר, נכון, הוא בחר. אבל אם זה לא הגיע לך, השם היה מונע את זה. יכל לעשות לו פנצ'ר בגלגל, לא? יכל לעשות שתיכנס למקום 5 דקות קודם או 5 דקות אחרי שהוא הלך. למה הפגיש ביניכם דווקא שם, לעיני כולם? נכון או לא? יכל לעשות שהוא יחנק, יתקע לו איזה עצם בגרון מהדג שהוא היה אוכל. בא לצעוק, נחנק. גם זה יכול להיות. במילים אחרות, אם זה כבר קרה, סימן שהשם לא מנע את זה. אולי השם לא הסכים עם זה, אבל השם גם לא מנע את זה. יש איזו טעות שהיא רווחת בקרב חלק מהדתיים. זו טעות חמורה אפילו, לא סתם. ראיתי באיזה ספר, שדווקא שאר הספר הוא טוב מאוד, אבל רק בעמוד אחד היה שם את הטעות הקריטית הזאת, ובמהדורה החדשה הוציאו את זה משם. כי אנשים התלוננו, אמרו שזה לא נכון. מה כתוב שם היה? תשמעו מה כתוב. כתוב, ועכשיו אתה ידידי, אהובי, אם חטאת, אם חטאת, סימן שככה השם רצה. אל תתעצב, תחזור בתשובה ותמשיך הלאה. על אל תתעצב, תחזור בתשובה ותמשיך הלאה, אין עוררים. ככה צריכים לעשות. אי אפשר להתייאש ולהישבר, ואז אתה לגמרי מחסים. כי מי שבעצבות, השכינה לא שורה עליו, והקשר שלו עם השם מתרופף. אבל החלק הראשון שם, זה ממש כפירה מסוכנת. ממש סכנת נפשות. תראו מה זה, שורה אחת בספר יכולה לרצוח נשמות של אנשים באלפים. מי הבין למה זה מסוכן? ועכשיו שחטאת, סימן שככה השם רצה. כמה מילים. ועכשיו שחטאת, סימן שככה השם רצה. 6 מילים. 20,000 רציחות במכה. למה? מי יגיד לי למה? כן. טוב מאוד. בדיוק. טוב מאוד. מה עוד? תמשיך. זהו, הרב, בדיוק רציתי לשאול אותך היום, לקראת הסוף לשאלות, בדיוק השאלה הזאת. וברשותך אני מצלם את זה, כיוון שהאחי שלח משהו בדיוק הזה. טוב. שלח
מאוד מפליא אותי, מכיוון שמסתבר שהרב צדוק הכהן מלובלין כתב בספר שלו צדקת הצדיק, אם אני לא טועה, וראיתי את האבא, בדיוק את זה. שמה? זה לא נכון. צדקת הצדיק, אות מם וכן באות. כן, זה ממש מסוכן, האמרה הזאת, ואני אסביר לך למה. בתורה כתוב שצריכים להיזהר לא לחטוא. אסור לחטוא. ויש שכר ועונש בתורה. מי שחוטא מקבל עונש. והתורה כל הזמן מזהירה, ישמר לך, ישמר לך, ישמר לך וכו'. ברגע שאתה אומר ליהודי, גם מה שאתה חוטא, השם ככה רצה, מיד הוא פורק מעצמו את כל יראת שמיים. זה הכל מותר כבר. כי אם עשיתי את זה, סימן שככה השם רצה. מה אתה רוצה ממני? הכניס לי אשתו אגרוף. מה אתה עושה? זה לא אני, זה השם עשה. שדד בנק עם אקדח. מה אתה עושה? אתה דתי. נכון? אני בשליחות השם. ככה השם רצה. שמה יש אנשים בתורה? אז מה? אז כולנו רובוטים. אז השם גורם לאדם לחטוא וכותב לו בתורה, תיזהר לו לחטוא, אני אפוצץ אותך. מה זה השטות הזאת? חורבן. זהו, ככה עושים אנשים. בן אדם קורא כזה דבר בספר. ישר. אז מה אני אוכל את הלב שחייתי עם גויה 10 שנים? זה היה שידוך משמיים. זה אחרי השם רצה. גם קורח עכשיו, אם קורח ישמע את זה, רגע, אז מה מוצאים ממני? מה הולך פה? מה, זה לא פייר? מה? לא הורידו אותי שאול תחתי. זה ככה השם רצה. תן לי פרס. גם יקרה לי מחשימו לבוא ויגיד, למה אתם שונאים אותי? אני הכי צדיק מכולכם אני. למה? ככה השם רצה. גמרנו, הרסת את כל התורה, מה זה ככה? כל דבר שקורה, זה היה רצון השם. מה פתאום? השם רוצה שאני עכשיו ירד ויתן לו סתירה? מה פתאום? הוא הזהיר אותי, תיזהר, ולרשע אמר השם, למה תקרך? עוד לא עיקר, רק ירים את היד, הוא כבר נחשב רשע. למה? ככה השם רצה, רצה שיקבל אגרוף. אני צדיק, לא רשע, אני מבצע את רצון השם. גמרת את כל התורה ברגע. מבינים פה מה אני אומר או לא? כולם בהלם או מה? מי לא מסכים איתי? לא, לא להתבייש. כן, זה הבנו כבר. אני שואל פה, מהאנשים שפה. עכשיו אני אגיד לך משהו. יש היום ספרים שהכניסו בהם קטעים אחרי שהאורגינלים נכתבו. שאי אפשר לסמוך עליהם. צריך לבדוק אם זה לא ברשימה, הקטע הזה. למשל, שהביאו לחזון איש כמה דברים, הוא אמר, זה תלמיד טועה הכניס. זה לא היה במקור. ויש עוד כל מיני ספרים שאומרים שזה בשם מישהו, וזה לא הוא בסוף. וגם יש קברים שאומרים שהוא קבור שם, והוא באמת לא קבור שם בכלל. בקיצור, לא על כל דבר אפשר ב-100% להסתמך. אבל דבר אחד ברור, שמה שטענו שם זה נגד 13 העיקרים שביהדות. שם כתוב שקדוש ברוך הוא משלם שכר לצדיקים ומעניש לרשעים, ואם הרשעים חוטאים בגלל שזה רצון השם, אז ודאי לא מגיע להם עונש. זה לא פייר מה זה. אתה מפעיל את הבן אדם שיעשה רע, ועכשיו אתה מעניש אותו על זה שהוא עשה את רצונך? זה לא שייך. טוב, נתקדם הלאה. כן. כן. יכול להיות שהשתרבב שם על ידי כל מיני כאלה שהדפיסו והוסיפו מדעתם. אוקיי, בנוסף הוא גם אמר שאמר, הוא כתב את זה בסוף הספר
זה אני לא מכיר. מה שלא ראיתי אני לא מכיר, אם תמצא לי ותשלח. אבל זה בסופו של דבר משהו שסותר לחלוטין. סותר את כל התורה, כי בתורה כתוב מפורש שהשם מזהיר לא לעשות עבירות. והרמב״ם כותב מפורש שאדם בוחר ב-100% ואין שום כוח שמטה אותו לא לעשות טוב ולא לעשות רע. ואם אתה חושב שנגזר עליך מראש, הרמב״ם קורא לך טיפשי רוב גולמי בני ישראל וטיפשי אומות העולם. תסתכל רמב״ם בהלכות תשובה. אל יעלה בדעתך לומר מה שאומרים רוב גולמי בני ישראל ורוב טיפשי אומות העולם, שנגזר לו על האדם אם להיות צדיק או רשע. הרמב״ם מפרש מפורש, שום דבר, האדם בוחר מה להיות. הרשות בידו להיות צדיק כמשה רבנו, או רשע כירובעם בן נבט. חשבתם פעם, למה כל פעם שרוצים לתת דוגמה של רשע מביאים את ירובעם בן נבט? יש בושה יותר גדולה מזאת? אתה נכנסת בספר התורה שבעל פה, בגמרא, כרשע האולטימטיבי. רשע כירובעם, רשע כירובעם, רשע כירובעם, כל הזמן נרשע. מי זה היה ירובעם? מה זה? זה היה איזה ילד בשכונה? מלך. חוץ מזה שהיה מלך, מה הוא היה? הוא היה תלמיד חכם, לא גדול, עצום שבעצומים. כל נושא בתורה היה לו 127 מהלכים שונים. הוא היה משגע את הבן אדם. עכשיו הוא נכנס פה לדרשה, על מה אתם רוצים שאני אדבר איתכם? בן סורר ומורה, כבוד הרב. זו פרשת השבוע. נותן לך עכשיו 127 דרשות שונות לחלוטין רק על זה. אין היום מישהו כזה בעולם. נכון? מסכימים? אין מישהו כזה בעולם. מבלבל, מהמם, מטריף את דעתו של האדם. מה גרם לו שאין לו חלק לעולם הבא אחרי שאת כל התורה הוא ידע ישר והפוך? מה הרס אותו? הגאווה. תראו מה זה גאווה. גאווה הרסה אותו. כל מה שלמד תורה הוא היה צריך להיות במדרגות הכי גבוהות שיש, יחד עם משה רבנו. הגאווה הסרוכה המטופשת הזאת, שכמעט לכל בני האדם יש אותה, ממש תרדה אותו לחלוטין מן העולם הבא. כולם מכירים את הגמרא המפורשת שהקדוש ברוך הוא בא אליו, אמר לו חזור בך. הרי מה הוא עשה? הוא העמיד שני פסלים גדולים בדרך לירושלים וסגר את הדרך. שאף אחד לא יעלה לירושלים בעלייה לרגל, בחגים. מה האינטרס שלך למנוע מבני ישראל לעלות לרגל? הרי זה חיוב בתורה לעלות לרגל מגיל בר מצווה ומעלה. מה, אתה מונע מצווה דאורייתא מאלפים של אנשים? על מה הוא עשה את זה? שימו לב טוב. שהוא ידע שרחבעם הוא המלך בירושלים, והוא יושב על הכיסא מלכות, ושהוא יבוא בתור המלך שבא מיהודה כביכול, אז הוא יבוא עכשיו, והוא יצטרך לעמוד עם שער העם מסביב, והמלך ישב. וכולם יגידו, זה המלך האמיתי. זה המלך, איך אומרים, ממלא מקום. זה לא ה... כן? ואז יהיה לו כביכול בושה מזה, שהוא לא חשוב כמו רחבעם. וכדי למנוע את הבושה הזאת שידברו, הוא מנע מכולם לעלות, מהאנשים שלו, והעמיד להם פסלים ואומר להם, אלה אלוהיך ישראל. בואו תעשו עלייה לרגל הפסלים האלה. אני ראיתי הרבה רשעים בחיי, חלקם אפילו עם זקנים ופאות. אבל לחשוב שהם ישימו פסלים באיזה מקום ויקראו להמון העם לבוא ולהשתחוות בגלל שהם לא רוצים שיפגע כבודם, לא מאמין שקרה כזה דבר בדורנו. אז איך כזה חכם ענק עשה כזה דבר? ולא רק זה גם, כשהקדוש ברוך הוא בא אליו, אומר לו חזור בך ואתה ואני ובן ישי, הכוונה דוד, נטייל יחד בגן עדן. אז הוא שאל את השם, מי בראש? מה זה מי בראש? מי יהיה יותר חשוב בגן עדן, אני או דוד המלך? אז הוא אמר לו בן ישי,
אז הוא אמר לו, לא מעוניין. מה זה עכשיו שייך? נותנים לך עכשיו כרטיס יציאה מהכלא. מה עכשיו אכפת לך ממנו? מה הוא משפיע עליך? הוא לא לוקח ממך. האגו. מה, בנישה יותר מני? לא רוצה. אין משחק. קרים לגלב השכונה? מה, אני לא בחרתם אותי? תופס את הכדור, אין משחק. עכשיו חצי שכונה מכות. בשביל האמן הרשע הזה. אין משחק. האגו שלו נפגע. מה הכוונה, האם באמת הקדוש ברוך הוא תכנן שבן אישה יהיה בראש? או שמעצם השאלה הוא אמר לו את זה? עצם זה שהוא אמר לו מי בראש, פה הוא ירד מתחת לדוד. למה? כי על דוד כתוב בתהילים, ואנוכי תולעת ולא איש. דוד המלך החזיק מעצמו תולעת שזוחלת על הרצפה. כל אדם הולך דורך עליה, אין לה חיות בכלל. וזה עכשיו רוצה להיות מעל דוד. גם קורח רצה להיות מעל משה, ומשה מה אמר? אנחנו מה? ואברהם אבינו מה אמר? עפר ואפר. אז קורח רצה להיות מעל משה, ומשה מחשיב את עצמו כאפר על הרצפה, כלום. הקדוש ברוך הוא קבר את קורח מתחת לאדמה. מידה כנגד מידה. אתה רוצה להיות מעל משה? תהיה מתחת למשה. ירובעם רוצה להיות מעל דוד? מיד השם דחף אותו מתחת לדוד. הבנתם? ככה העולם עובד. מה שאתה רוצה שהוא לא שלך, גם מה ששלך לוקחים ממך. שמשון רצה את גלילה. שמשון היה נביא משבט דן. הוא היה קדוש מבטן. כמה אנשים בעולם נולדו קדושים מבטן? כוחו בסערותיו, נזיר, כבר מוקדש לשמיים עוד לפני שיצא לאוויר העולם. אמא שלו ואבא שלו צללפונית ומנוח. זה היה ההורים של שמשון, צללפונית ומנוח. התגלה אליהם מלאך, מסר להם שתהיה בהיריון וכו'. כשבעלה חזר, היא אמרה לו, איש האלוהים היה פה. אז הוא אמר לה, איך את יודעת שזה היה איש האלוהים? מאיפה את יודעת שזה היה איש האלוהים? וזה מסר לי וככה וזה. חכם בן ציון אמר, מה זאת אומרת איך אני יודעת? היה לו זקן עד הרצפה. היה לו הדרת פנים. מזה ששואלים איך את יודעת שזה היה איש האלוהים, משמע לצורה החיצונית, היא לא מעידה על כלום. הבנתם? כי אם היה דרך על המראה של האדם לדעת שהוא איש האלוקים, אז לא היו שואלים בכלל. איך ידעת שזה איש האלוקים? מה זה איך ידעתי? לפי הפנים. לפי ההדרת פנים. פעם במונסי, איזה חסיד חמד לצון. אתם זוכרים שסדאם חוסיין התחבא לאמריקאים ומצאו אותו בתוך בור? זוכרים את זה או לא? עם פשפשים, היה לו טלטלים ככה, ובדקו לו את השיניים כמו שבודקים לגמלים. אפתח אל קלב, אמרו לו, אפתח, אבל היה שווה 40 מיליארד דולר. 40 מיליארד של אז זה כמו 200 מיליארד של היום. כמה? אבל 20 שנה. בדקו לו את השיניים עם פנס, מה עכשיו אכפת להם מהשיניים שלו? לבזות את הבן אדם, שמה החיילים עשו לו את זה, האמריקאים? אפתח את הכלב, בודקים לך את השיניים כמו וטרינר. עם כל ה-40 מיליארד, מצאו אותו בבור עם פשפשים. מהגאווה שלו. קום לבוא ולהגיד לאמריקאים, יאללה, תפדלו. בור על חשבוני חודש. ניתן לכם קצת סמבוסקים, מה שאתם רק רוצים. חפשו בכל עיראק, חודש לא מצאתם, תנו לי תעודה שאתם עוזבים אותי מהיום והלאה. הרי הוא הצליח כבר להחביא את מה שהיה לו, אם היה לו. הסתובבו. כל עיראק, חופשי. נשים לכם ליווי, נהגים, מה שאתם רוצים. כסף לא חסר לו. והיה מתפטר מהם, ועד היום הוא היה בשלטון. לא יכולים לגעת בו אחרי זה. היה עושה מה שהוא רוצה. אבל הגאווה שלו, מה, אתה תגיד לי מה לעשות?
מעצו אותו בבור של פשפשים. למה נזכרתי בו עכשיו? יום אחד שמו שלטים במונסי. צדיק מקובל אלוקי בעל העיר. עשו בפוטושאפ, היה לו זקן כזה, אתם זוכרים? שתפסו אותו, היה לו זקן, זקן, זקן. הוא הוציא לו את הטלטלים, שם לו טלית ותפילים, וכל ה... איפה מתי הצדיק מגיע? איפה הוא יהיה? יום לפני המועד, שמו ליד זה את התמונה מי זה באמת. זה היה פתיחת העיר. פתאום כולם קלטו שהצדיק הזה זה סדאם חוסיין. הבנתם? העיקר שהיה לו זקן. הצדיקות שלך לא נמדדת כמעט בכלל בחיצוניות. נכון, גם חיצוניות היא זה חשוב. אבל העיקר הפנימיות, רחמנה, לי בבאי, השם מחפש את הלב שלך, חביבי, טהור או לא. מי יעלה בהר השם? נקי כפיים ובר לבב, לב טהור, נקי. הוא צריך להיות נקי מבפנים, ידיים נקיות, לב טהור, לא פוגע באף אחד, לא משתלח באף אחד. אז ההיסח הדעת הזה גורם שכל הזמן אדם אומר, יש עוד זמן, יש עוד זמן, יש עוד זמן, כבוד הרב, אני אהיה בסוף צדיק, עוד קצת, אני כבר גומר את הפרויקט, אני אבוא יותר ללמוד. סליחות, הנה, שבוע לפני גם טוב, הנה, אשכנזים עושים רק בשבוע האחרון. גם ערב ראש השנה טוב. אתה יודע מה, עשרת ימי תשובה, מה, זה לא הכי טוב? איך אומרים בארץ, בבדיחותה, אל תעשה היום מה שאפשר לעשות מחר. על חזן אומרים הפוך, אל תדחה למחר מה שאפשר לעשות עכשיו. הליצנים אומרים, מה שאפשר לעשות עכשיו, תעשה מחר, תדחה למחר. שומעים? אז קודם כל, אם אדם כל הזמן יישאר בהיסח הדעת, אף פעם הוא לא יזכה לטעום מזיו השכינה, אף פעם. העיסוקים היומיומיים זה האויב הכי גדול של האדם. הזמן הולך ועוזל, והאדם כל הזמן טרוד, ואין לו רגע לחשוב מה יהיה איתי. עד מתי אני הולך לחיות בשקר הזה שאני חי בתוכו? תעמוד מול המראה, איך שאתה, עם הזקן שלך, ועם הפאות, ועם הכיפה הגדולה, והכובע השחור, והג'קט, והחולצה לבנה, והציציות בחוץ, תעמוד ותסתכל על עצמך במראה ותתחיל לשאול. האם פעם אחת עשיתי מצווה אחת 100% לשם שמיים? לא בשביל מה יגידו, או מפחד מהעונש, או מה יגידו בסביבה, או מה אשתי תגיד, או מה הראש ישיבה יגיד. האם אני עושה את המצוות לשם שמיים, או שאני פוחד שיקחו לי את הפרנסה? או שאני פוחד להיות חולה? או שלא נעים לי להיות חילוני חזרה? מה, אני כבר נהייתי דתי, מה, אני חושב לחזור חילוני? לא נעים. אז אני כבר בצרה. איך אומר הרב לסרי? השתבח שמו לעד, שהסתבחתי איתו לעד. איך אומרים? באנגלית אומרים, if you can beat him, join him. אם אתה לא יכול לנצח את האויב שלך, תדאג לעשות איתו סולחה ולהצטרף אליו. הוא עוד יהיה לך לתועלת. חלילה שהשם לא האויב שלנו, אבל אם אתה לא יכול ללכת נגד השם, אז אתה לא יכול. למה לא תלך עם השם? תהיה בצד שלו. רק תרוויח. אסך, תזכרו, אסך הדעת. הגמרא אומרת, שלושה דברים באים לאדם באסך הדעת. מציאה, משיח והקרב. לא ציפית עכשיו למצוא ארנק ברחוב. אתה הולך פתאום כמה שטרות של 100 שקל. הנה היומית שלי על הרצפה. מבסוט. איזה מזל, איזה... תראה איך אני עברתי, איזה השגחה. פתאום עכשיו הוא הלך לקמפינג, הוא עכשיו שוכב באוהל, פתאום הוא מרגיש איזה משהו, הולך לו על הצוואר, פתאום דק! עשה ככה, רואה, הקרב צהוב.
חבר שלו אומר, מתקדש, מרבה. מה אתה עושה קדיש? אתה מפחיד אותי גם. זה צהוב, זה גמרת. אין טעם לקרוא להצלה בכלל. זה בהסך הדעת. ומשיח. שיבוא משיח, מה יהיה? מה אתם חושבים, יהיה שנתיים מחנות? מה אתם עושים? עושים פה טריבונות בכותל. מוכרים כרטיסים כבר באינטרנט, במחירה פומבית. מה, עוד מעט המשיח מגיע, אני רוצה שורה ראשונה ב-VIP, על הבמה עם הרבנים. ועוד הרב, אל תשכח אותי, כן? תשים לי על הבמה. מה, כשהמשיח בא, הוא יבוא ללחוץ לכולנו את היד, אני רוצה להיות סלפי איתו. כן? זה לא יהיה ככה. זה מי שחושב, זה לא יהיה ככה. אלא הגברה אומרת, משיח בא בהסך הדעת. פתאום שופר. פתאום, מה זה? תרגיל. נחש צפה. לא תרגיל. פתאום הוא שומע בחדשות. Ladies and gentlemen, breaking news from Jerusalem. מה קורה? סטיב? How are you doing over there? No one knows what's going on here. The Israeli army, they're coming over here. The Arabs up there are all looking up to the sky. They're thinking maybe Muhammad is coming. אף אחד לא ידע מה קורה. פתאום בלגן, פתאום מים, רעידת אדמה, מים יוצאים מהאדמה, שיטפון. אוקיי, השמאלנים עכשיו ישמעו את זה, מיד הם בפייסבוק יפתחו דף. יש דף מי להשם אליי. ישר, כל מי שיש לו נשק, מי שבמילואים, קצינים, כל אנשי השמאל, כולם בבקשה להופיע ברחבת הכותל, זה מלחמת להיות או לחדול. חייבים לכבוש את הכותל מהחרדים. למה? אומרים שהמשיח בא. הזוהר אומר את זה, אני עושה את זה קצת בדיחה, אבל זה אמת לאמיתה, ככה זה יהיה. הזוהר אומר, הרשעים, צאצאי הערב רב, יצאו להילחם במשיח. איך הם פתאום כולם התקבצו לבוא להילחם במשיח? הרי הוא יורד מההר לכותל, זה 5 דקות הליכה. עד שהם רק... איך הם התארגנו? הם קודם כל ישמעו את השופר. ואז הם יראו בפייסבוק, שהרבה בעלי תשובה אומרים, השתבח שמו, זה היום קיווינו לו, זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, כל הדרשנים ידברו, ראיתם רבותיי, השתלם להיות צדיק. האלה השמאלנים יראו ככה, שתגעו, יהיו גם כאלה יעשו שידור ישיר בפייסבוק, כמו פה, מהכותל, ככה על ההר, מחפשים לראות את המשיח יורד עם החמור, שומעים? אז הם כולם ירוצו, כולם ירוצו, השמאלנים, יבואו למנוע את זה, הוא שורף אותם בעבד פיו. הוא אומר כל מיני דברים, פסוקים, אלפים עולים באש. תנסו רגע לדמיין, תנסו אם יש לכם קצת דמיון פורה. פתאום יהיה מאומה. זה בא בהפתעה, אף אחד לא עכשיו. אחד היה בשירותים, אחד ישן, אחד נוחר, אחד באמצע ארוחת בוקר. כל אדם באיזשהו מקום, אחד תקוע בכביש, אחד באמצע ניתוח. טוב, שחרר כבר את הצינורות האלה. רגע, יש לי עוד רבע שעה. עזוב אותי עכשיו, כבר לא צריכים רופאים כבר. משיח הגיע. יהיה מאומות, בלגן. איזה פקקים יהיה בכניסה לירושלים. זוכרים את הפקקים בלוויה של הרב עובדיה, אנשים הלכו שעות ברגל, הכנו את האוטו בכביש המהיר. עלו את כל העליות ברגל. אין ברירה, אפשר להיכנס. עכשיו השאלה היא כזאת. למה הגמרא מנתה דווקא 3 דברים? אני יכול לתת לכם עוד 1,000 שבאים בהסך הדעת. באת אחרי יום עבודה קשה, אמא של אשתך נכנסה. זה לא הסך הדעת. אמרת, תן מרביץ זאבטיח. איזה משחק, נבחרת ישראל. איתו, אמא שלך, אמא שאשתך נכנסה. שלום! מה קרה? יאללה, הלך הלילה.
אז זה גם מסך הדעת, לא? או. פתאום השכן מהוועד דופק לך בדלת. משה, אתה חייב 300 שקל. זה גם בא בהפתעה. לא ציפית, אבל לא הראשון לחודש. אני נוסע לחוץ לארץ. תן את הכסף. יש מיליון דברים שבאים בסך הדעת. תאונת דרכים, זה לא הסך הדעת. פתאום פקק, סגרו את הכביש, זה לא הסך הדעת. לפני שבוע נסענו לטבריה, כביש החוף סגור. סגור! טוב, מה נעשה עכשיו? נסענו דרך רעננה, זה... בסוף הגענו לטבריה, הכניסה לטבריה סגורה. תאונה, סגור! היינו צריכים לרדת לכנרת. סיבוב של איזה 17 קילומטר. ככה מסביב, הגענו כמעט 10 בלילה, 8 היינו צריכים להיות שם. זה גם הסך הדעת. מישהו פתאום תובע, צועקים, מרפ! זה גם הסך הדעת. יש מיליון דברים שבאים בהסך הדעת. למה הגמרא מנתה את השלוש האלה? התשובה, שיבוא משיח, יש כאלה שהמשיח יהיה בשבילם הקרב, ויש כאלה שהמשיח יהיה בשבילם מציאה. הקרב אף אחד לא שמח לראות. מציאה, כולם קופצים. וואו, איזה מזל, תראה, מצאתי ארנק. כי לא כולם יגאלו. פעם אמר לי איזה חילוני אחד, כבוד הרב, מתי כבר יבוא המשיח? אמרתי לו, למה אתה רוצה שיבוא משיח? מה זאת אומרת? מה? נתפטר סוף סוף מכל הטרור, מהערבים, מהסבל? אמרתי לו, מכילה, אני במקומך, אם אני הייתי במקומך, הייתי כל יום קורא תהילים שלא יבוא משיח. אמר לי, מה? מה? אתה רציני? אמרתי לו, כתוב בפסוק, ובא לציון גואל לשווה פשע ביעקב. אני לא נראה לי שאתה שבת מפשעך. הגיל פה, 15 קעקועים, זנף סוס, חצי השוון בחוץ. לא בדיוק נראה שאתה מוכן למשיח. כן לחייך, ככה לחייך. קלט העניין. זאת בעיכול. הבנתם? אל תדאגו, כולכם צדיקים, כולכם תגאלו. ממציאים תורה חדשה. כן. השאלה שלך היא מאוד מאוד קשה ורגשית, ובעצם זו השאלה שאני כבר שואל שנים על יציאת מצרים. יציאת מצרים זה היה יום גאולה וחירות או יום שואה? מה זה היה? פסח זה יום השואה או שזה יום החירות? מה אתה אומר? זה גם זה וגם זה. ביום ששוחררנו מעבדות לחירות ויצאנו מהמחנות עבודה, 12 מיליון יהודים מתו במכת חושך, כפול מהשואה. אז איך אפשר לשמוח את השחרור? כמה אנשים איבדו בנים, אחים, אחיות, הורים? חצי שכונה נעלמה, 80%! אחד מחמישה רק יצאו, חמושים יצאו בני ישראל ממצרים, אחד מחמישה. זה אותו דבר, כתוב, הנגאלתי אתכם אחרית כראשית, להיות לכם לאלוקים. מה זה הנגאלתי אתכם אחרית כראשית? כמו שבראשית היה רק 20%, גם בסוף יהיה 20%. והיום, אם היום במשיח, זה בדיוק היחס. 80% מחללי שבת, אין בכלל מה לדבר, וה-20% האלה, חלק יעברו חלק, כי הם באמת צדיקים, והשאר יסבלו הרבה, אבל יעברו, איך אומרים, בדיל ויעבור. בקושי. יסבלו תקופה, יהיה ניקיון. אבל 80%, ברגע, מה השאלה בכלל? אתה יודע כמה ערבים פה יגאלו וכמה ישראלים לא יגאלו פה? אתה יודע כמה ערבים פה בערים פה? כל ערבי שלא שונא יהודים, והוא מאמין באל, ואשתו צנועה,
והוא מתפלל, אפילו שטמטמו להם את הראש עם הדת הקוראן שהיא לא מבורא עולם, אבל עצם זה שהוא בן אדם הזה, הוא מאמין להשם, והוא פוחד לגנוב, והוא ישר בעבודה שלו, ושומר בעצם את השבע מצוות בני נוח, לא עושה גילוי העריות, לא רוצח, לא תומך ברציחות, לא תורם לחמאס או לכל מיני כאלה מקומות. הוא ניגל בזמן שהמשיח יבוא, הוא לא יגע בו. למה? בגלל שהוא גוי, הוא ימות? מה פתאום? הגמרא אומרת שלגויים יש גן עדן, כי הגמרא אומרת בלעם אין לו חלק לעולם הבא. הגמרא אומרת מכאן מבינים ששאר הגויים כן יש להם. כי אם לגויים אף אחד אין עולם הבא, אז מה צריך לבזבז את הזמן על בלעם? אם לגויים טובים אין, אז לבלעם קל וחומר. אבל אם הגמרא אומרת בלעם אין לו חלק לעולם הבא, משמע אחמד וקריס אולי כן יש להם. תלוי מי הם. בבקשה, בוא נעבור באמת לשאלות. אתה יודע, הדרשן הכי, הכי הרבה אוהב שאלות. הוא לא צריך לחשוב. לא כפיים, לא, בשבילו אתה צריך לבוא ככה. עכשיו בעצם השאלה, נו. הוא גם שואל אותי, הוא שלח לי עכשיו את התעודה, איך בעצם מתגברים על יצר הרע, כי בעצם כבוד הרב אומר שהעונש הכי חמוד של האדם זה שבעצם סוגרים לו את דלתות התשובה. זה הרמב״ם אומר, סוגרים בפניו, נועלים בפניו את דלתות התשובה. כמו שהרב יודעים שמתחתנים, ואחר כך יש ילדים, נכון. כמה שמחכים יותר, יהיה יותר קשה. בן כמה הוא? הוא נשוי, ילדים? אז טוב, עוד פעם, ככל שמחכים יותר, נהיה יותר קשה לחזור בתשובה, כי עכשיו יש גם אישה שמתנגדת וילדים שכבר גדלו, אבל תגיד לו קודם כל כלל ראשון, שישנן לו כל רגע בראש, האמת והקדוש ברוך הוא זה מעל הכל. כל הזמן, גם אנחנו, כל יום תגיד את זה לעצמך 1,000 פעמים. אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, האמת זה מעל הכל, האמת זה מעל הכל. גם כשאתה מתפלל, ריבונו של עולם, תעזור לי תמיד לבחור באמת, לדבוק באמת, ללכת עם האמת, גם אם זה נגד רצוני, גם אם קשה, תעזור לי להתגבר, תעזור לי. אם מתפללים על דברים רוחניים, השם ודאי שומע. דברים גשמיים לא תמיד, לפעמים זה נרעתך, לפעמים זה נגד התיקון שלך, אבל אדם שמתפלל להשם, תעזור לי להיות שומר שבת, הוא ודאי יעזור לו. תעזור לי לא לגנוב, תעזור לי לא לאכול טרף, תעזור לי להיכנס ללמוד תורה, תעזור לי, תעזור לי, תעזור. כל הבקשות הרוחניות, כל פעם שאתה מתפלל, השם עוזר לך קצת יותר. משה רבנו מגזר עליו בגזרה חתומה, שלא ייכנס לארץ. גזרה, זהו. הוא התחיל להתפלל. 515 תפילות שמזעזעות את כל העולמות העליונים. המלאכים כבר נרתעו, אמרו לקדוש ברוך הוא, אי אפשר לעמוד בזה. בסוף הקדוש ברוך הוא נאלץ, אני חושב שזו הפעם הראשונה בהיסטוריה שקרה כזה דבר. הקדוש ברוך הוא נאלץ להפסיק יהודי שבוכה מקרב לב, בלב נשבר, בדמעות, לקטוע אותו באמצע התפילה. איפה קרה כזה דבר? הרי השם משתוקק לתפילתם של צדיקים. כיוון שכבר נגזרה עליו גזרה, וגזרה אי אפשר לפתוח. התפילה יכלה גם לבטל את הגזרה. אז הוא אמר לו, רב לך, אל תוסף דבר אליי בדבר הזה. משמע, שאם משה היה מתפלל עוד תפילה אחת, הקיר היה נשבר בינו לבין הכניסה לארץ. שים לב, זאת אומרת, כל אחד מה-515 תפילות הוא עלה עוד מדרגה ועוד מדרגה, אפילו שנראה שלא קרה כלום.
נכון? הוא התפלל כל תפילה, 515 תפילות, ושום דבר לא השתנה. עדיין כלום לא קרה. ונראה כאילו אני מדבר לקיר. והנה, השם לא שומע, ולא עוזר, ולא כלום. ואתה רואה מהתורה שהשם אמר לו, בתפילה הבאה אני אאלץ להכניס אותך לארץ. ואני לא רוצה. לכן אני מבטיח לך, אתה לא צריך את המצוות של הארץ, אתה כבר מסודר, רב לך, יש לך מעל או מעבר, אל תדאג. הבנת? אז אותו דבר אני אומר לחבר הזה שלך. להתגבר על היצר הרע, קודם כל להתפלל יום יום להשם, לדבוק באמת. תעזור לי ללכת באמת, לא לחוש למלעיגים, אלה שצוחקים עליו ומתנגדים לו, לא להתפעל מהם. דבר שני, בלי לימוד תורה אמיתי יום יום, במצב שלו כרגע זה הדיסקים, צריך להקשיב הרבה הרבה לדיסקים, הדיסקים כבר ישנו אותו. אז גמרנו, אם הוא שומע לפחות דרשה אחת ביום, כל יום שעתיים, זה רק עניין של זמן, אני לא דואג. זה ודאי שעוד מעט אתה תראו אותו. תגיד לו, עכשיו שינצל את הזמן, כי אנחנו שלושה שבועות לפני יום הדין. ודאי, והוא יכול, תגיד לו שעכשיו זה זמן טוב, להתפלל, לבקש מחילה, לקבל על עצמו קבלות, ובעזרת השם, מה שמו? פנחס בן? תחשוב על זה. אתה רואה שהלחץ לא, הראש מפסיק לעבוד. יוספינה? אהה. פנחס בן יוספינה או ג'וספינה? כן, בעזרת השם, נזכה לחזור בתשובה שלמה, להיות צדיק, לדבוק באמת, להתחזק ברוחניות, כולנו בעזרת השם. עוד שאלות, בבקשה. כן. כן. כל מת השם, הכוונה, כל מה שקורה לבן אדם, כל מה שהוא מקבל לטוב, לרע, מכות, עונשים, שכר, עבודה, ילדים, אישה, הכל מת השם. אבל כתוב, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. משמע, כל הדברים שקשורים ביראת שמיים זה אך ורק בידיך. והשם לא גוזר עליך שום דבר. זה דרך אגב תשובה הכי טובה למה שהוא אמר. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. דברים שיראת שמיים זה לא בידי שמיים. זה לא השם רצה שתעשה את העוון, אלא אתה רצית. ועד רבה, הקדוש ברוך הוא אמר כבר למשה רבנו, שמשה כתב את התורה, הוא נתקע בקטע מסוים שכתוב שם, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. זאת אומרת, בלשון רבים, כאילו יש כמה אלוהות. אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, בנו שלנו, אנשים יתרו, למה אתה מטעה את האנשים? יחשבו שיש יותר מאל אחד. תגיד, אעשה אדם כצלמי וכדמותי. למה נעשה? אז כמובן, כשבחור הוא דיבר יחד עם המלאכים, שכל מלאך תורם את החלק שלו לנהל את העולם, כן? וזה גם מענווה, שבאמת השם עושה הכל, אבל כאילו שגם המלאכים עשו. אז שמשה העיר על הקדוש ברוך הוא, כמובן שכוונתו הייתה למנוע אפיקורסיות. אז מה השם ענה לו? משהו מבהיל, מבהיל. הקדוש ברוך הוא אמר לו, תכתוב בכל זאת, הרוצה לטעות, יבוא ויטעה. מה זה הרוצה לטעות? מי רוצה לטעות? אתה מכיר מישהו שרוצה לטעות? עכשיו זה מתמטיקאי, רוצה לטעות? שחקן כדורגל רוצה לטעות? ראש ממשלה רוצה לטעות? חייל קרב רוצה לטעות? מי רוצה לטעות? אחד שמתקן מכונית רוצה לטעות? מה זה רוצה לטעות? טעויות קורות בתאונה, ללא רצון. מה זה רוצה לטעות? כשזה מגיע לירידה מן הדרך, כפירה בקדוש ברוך הוא, בן אדם רוצה להיות רשע, דהיינו ללכת אחרי התאוות והנאות העולם הזה, ועכשיו, אפילו מהתת מודע, הוא מתחיל לחפש תירוצים, ואז הוא ימצא קושיה בגמרא, ואיזה אתה איש שבלבל לו את המוח על גיל העולם, ואיזה רב אחד שתפסו אותו גונב. כי מלכתחילה הוא כבר גיבש את דעתו, נמאס לי לראות כמו דוס. מת כבר להתפטר מהזקן ומהכובע הזה. עכשיו אני לא יכול סתם פתאום להוריד, יבואו אליי בשאלות.
איך מבחינה מצפונית אני אתרץ את זה? בוא אני אשלח לך חומר מהאינטרנט, כבוד הרב, אתה בעצמך תחזור בשאלה. אתה מבין? למה כל זה? כדי להשקיע את המצפון. אז הקדוש ברוך הוא גילה לנו יסוד מאוד מאוד מעניין. אני תמיד חשבתי, לפחות לפני הרבה שנים, שבן אדם מתערערת לו האמונה על ידי קושיות שאין להם תשובות, ואז הוא יורד מן הדרך. אבל הקדוש ברוך הוא גילה שזה הפוך. קודם כל האדם משתוקק לעשות עבירות עם נשים, כסף לא כשר, כל מיני דברים. מקומות שאסור להיות שם, הוא שומע, הוא מתאווה, הוא מקנה ברשעים שעושים את זה. זה כבר נבנה אצלו בתת מודע. ואז הוא בעצם מחפש בחיליון עיניים, כמו רדאר, במה אני אתלה את הרשעות שלי? או, הנה הרב הזה תפסו אותו, עושה מעשים מגונים. ראית? מה, אני רוצה להיות בכזו קבוצה? אני לא רוצה שום דבר עם הדתיים האלה יותר. מובן? אז ככה זה עובד, זה עובד הפוך ממה שחושבים. עוד שאלות? כן? מבחינת התורה אין שום צל של ספק ואין בכלל מה להשוות שחילול שבת הרבה יותר גרוע מרצח. זה לא באותה קטגוריה. חילול שבת הרבה יותר גרוע מרצח, העונש של מחלל שבת הוא יותר גרוע מהעונש של רוצח. כל הסנקציות שהתורה נוקטת נגד מחללי שבת, אפילו אחד מהם לא נקטו נגד רוצח. ואני אגיד לך את זה במשפט אחד, וזה כבר לעולם לא תשאל יותר את השאלה הזאת. אם יש עכשיו בבית הקברות מחלקה של רוצחים, אבל כולם שומרי שבת, כי פעם כולם היו שומרי שבת. לא ידעו מה זה לחלל שבת, עד לפני 220 שנה מי היה מחלל שבת. הכל היה סגור, הכל היה מושבת. לא היה טלוויזיה, לא היה חשמל. אי אפשר היה לגעת בבהמות, הבהמות עומדות ברחוב. כולם שמרו שבת, מה השאלה בכלל? אבל עדיין הם רוצחים בזמן של מכות, עוקרים, כל מיני דברים כאלה, כן? שנאה, שנאת חינם. אז היה אנשים שרוצחים, אבל היו שומרי שבת. אז היו קוברים את הרוצחים ביחד. אפשר לקבור את הרוצחים עם הרבנים, עם הצדיקים, כן? אם בטעות קברו מחלל שבת במחלקה של הרוצחים, שהוא לא רוצח, הוא אדם נחמד מאוד. ראש הממשלה, שופט בבגץ, קברו אותו בטעות במחלקה של הרוצחים, חייבים להוציא את הגופה שלו מהקבר ולהעביר אותו למחלקה של מחללי שבת, כי זה ביזיון לרוצחים. זו ההלכה. תעשה לבד את החשבון. מה יותר גרוע? כן. בסוף ברכה לכולם. אתה רוצה ממני ברכה? אתה רוצה לברך אותי? זה כן. אז בשביל זה מפסיקים את השיעור, בבקשה. ראית איזה צבוע? חבוד. לא, אתה לא יכול להגיד עליי כזה. רגע, אתה לא צריך להגיד, הרב קניאבסקי. אני יודע, אתה אמרת, אני צריך להגיד כל הזמן לרוב. לא, לא. גם מה? פיתרו אותך, בגללי או בזכותי? אפשר להגיד, יש תקים. כנראה לא היה שם טוב. אני אגיד לך גם למה, מי שצריך לשמוע אותך, במקרה זה גם האחים על הבית. האחיך פיתר אותך? לאחתה, מי אפילו עשה? השומר הכי אנוכי. עכשיו, כן. תגיד לאחיך, אני מטפל בו עליי. לא, לא, לא. אני שולח לו את ההוא מהראש המאפיה, מניו יורק. הוא משלם? אז מה אתה רוצה? נתן לך זמן ללמוד באלול. כנס לישיבה. אבל כנס מיד לישיבה. טוב מאוד. כן, עד שם. כן. כן. היא רואה את המשפחה שלנו, היא עושה פרצופים.
כמה זמן הוא הפסיק לשמור מצוות? בגלל שהוא הכיר אותה, הוא נהיה חילוני? יש משפט בצבא, מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים. או שהוא יבין בטוב, או שהשם ילמד אותו בדרכים אחרות. את וכל המשפחה תתפללו עליו יום יום. אין מה להיכנס אותו במלחמות, כי הוא ימרוד עוד יותר, אבל תפללו עליו ותשאירו לקדוש ברוך הוא, יש לו דרכים. סבלנות צריך. צריך סבלנות, כן. שלום בית זה דבר חשוב מאוד, ויש דברים שמעלימים עליהם מים בגלל שלום בית. אבל יש דברים שלא דוחים. למשל, אם אשתך תגיד לך, אתה רוצה שאני אשאר איתך, תרצח את הבוס שלי, הוא עלה לי על העצבים. אם לא, אני לא נשארת איתך. שלום בית? שלום בית? מותר לרצוח את הבוס שלה? לא, נכון? גם אם הוא אחמד אסור לרצוח אותו, גם גוי אסור לרצוח. אז לא כל דבר דוחה שלום בית. אם אשתך תגיד לך, אני רוצה שתזריק איתי סמים, תראה לי כמה אתה אוהב אותי, מותר? שלום בית. אם אשתך תגיד, אני רוצה שתיקח אותי לחוף הים בשבת, תניע את המכונית ותיקח אותי, אז אני אדע שאתה אוהב אותי. מותר? אז אתה כבר מבין את התשובה. לא כל דבר דוחה שלום בית. הבנתם? כן. אתה שם, כן. כן. תשמע, אני אסביר לך משהו. קודם כל, אין כזה דבר אתאיסטי. יש נוכלים, אבל אין אתאיסטים. אני מוכן לעשות איתך ניסיון. תמצא לי אתאיסט אחד, ואני אוכיח לך שהוא מאמין לא פחות ממך. תחבר אותו למכונת אמת ותשאל אותו, אתה מאמין שיש לעולם בורא? וכשהוא יגיד לא, המכונה תעלה עשן. הם נוכלים הכי גדולים, והם שקרנים והם סלפנים. למה הם אומרים אתאיסטי? אני אתאיסט, אני אתאיסט. איך אמר לי אבנון לוי ברעיון? אני אתאיסט, ואני רואה בשפת גוף שלו הוא יותר רב ממני. סתם בנה קריירה בשנאה נגד הדת והחרדים. אבל הוא בעצמו, אחרי יומיים, תפסו אותו קורא תהילים בקבר. ראיתם את התמונה הזאת בפייסבוק או לא? אין כזה דבר אתאיסט. יש שקרנים. אתה יודע איך אני יודע שאין אתאיסט? אם תשאל את אותם אתאיסטים, זה הבלוטות, המיקרופון הזה, יכול להיות שנברא לבד מפיצוץ באיזה מפעל, אחמד זרק גרנית, בום, פוצץ כל החלקים, פלסטיקים, המנורה, החורים, התופסן, הקליפס, האותיות, הכל נכתב לבד, ונהיה לנו בלוטות שמתלבש בול על המצלמה. יכול להיות כזה דבר או לא? יכול? אתה מכיר בן אדם אחד בעולם שיטען שיכול להיות כזה דבר? אז מי יכול לטעון שמוח, שזה פי 100 מיליארד טריליון ביליון יותר מתוחכם מהמיקרופון הזה, נוצר לבד? ותכפיל את זה ב-8 מיליארד איש. מי יטען כזאת טענה מטופשת? אלא מה? זה דרך להגיד לך רד מני. לא בא לי לשמוע על תורה ולא רוצה לשמוע בכל המצוות. לכן אני חותך אותך בשנייה על ידי שאומר לך, אני אתאיסט, שתתייאש. מה, עכשיו תתחיל להוכיח לי? אני, העצה שלי לכל אלה שמתווכחים עם החילונים, חבל על הזמן, פשוט תן להם דיסק. פה ביציאה, קחו כל אחד חבילה של דיסקים, כל חילוני שאתה בא איתו במגע, אחי, זה דבר מדהים, כדאי לך לשמוע. יש לנו, עכשיו עשינו, אוסף של כל ההרצאות של השלום בית וחינוך ילדים. זה דבר שמושך מאוד מאוד חילונים. כולם יש להם בעיות של שלום בית, וכולם אוכלים חצץ מהילדים שלהם.
ואף אחד לא יודע איך לגדל את הילדים, וכולם עובדי עצות וחסרי אונים. לכן, היום תתפלא, הדרך הכי יעילה להחזיר חילונים בתשובה, זה לדבר איתם על הצרות שלהם, על המחלות שלהם, על הגירושים שלהם, על מגפת הסמים שלהם, על הבעיות עם הילדים, ועל הביזיונות שהם מעבירים אחד לשני, הבעלים והאנשים. ברגע שאתה מביא לו דיסק, אתה אומר לו, זה דיסק שישנה לך את כל החיים, יציל לך את חיי הנישואים, יציל לך את הילדים, הוא מיד חוטף את זה. אם תבוא, תגיד לו, הנה דיסק על שבת, עזוב, לא, טוב לי אחי, טוב לי במצבי. דיסק תכלית החיים, עזוב אותי, טוב לי איך שאני לא רוצה עכשיו ללמוד יותר מדי. הוכחות שהתורה אמת, גם לא כולם ירצו לראות. דיסק, שלום בית, זה, תבין נראה מה זה. מכניס, מתחיל לשמוע, תוך כדי זה אני מדבר גם על הרבה דברים אחרים. פתאום יפתח לו הראש. אני אספר לך סיפור. יש איזה אחד מאוד מפורסם, אחד המפורסמים, כל הזמן אתה רואה אותו, אין יום שאתה לא רואה אותו בטלוויזיה. אשתו היא גדלה מה שנקרא במשפחה אתאיסטית עשירה מאוד. לא בראש שלהם הדת. אז הוא כבר היה שומע הרבה דרשות שלי, מתחזק. ואשתו, לפני שהוא התחתן איתה, הוא עמד להתחתן איתה, היא באה מרקע רחוק מאוד, זה קשה מאוד להחזיר אותה בתשובת חודש אחת כזו. מה גרם לה להפך לשומרת שבת ולשמור נידה ולאכול כשר? הסרט שעשינו על זוגיות ושלום בית, סרט של 40 דקות. הכינה את הסרט הזה דניאלה פה מקריית שמונה. אם אתם זוכרים, דיברתי שם, היא ארגנה לי שיעור. היא הכינה את הסרט הזה, שלום בית, ואמרתי לו, אני אמרתי לו, עכשיו אתה עומד להתחתן, אתה רוצה לקנות את הלב של אשתך שהיא תתעניין בדת? תן לה לשמוע את ההרצאה הזאת על הזוגיות. אומר לי, למה, מה מיוחד בזה? אני אומר לו, היא תראה כמה התורה מכבדת את האישה, וכמה התורה דאגה לאישה, וכמה גבר צריך לכבד את אשתו, ולא לבזות אותה, ולא לקלל אותה, ולא להקות אותה, ולא לענות אותה, ולא לקפות את עצמו עליה. הדיסק הזה מדבר בשבחם של אנשים בלי סוף. ובדיוק ככה היה. הוא מתקשר אליי מהאוטו, הוא אומר, אנחנו שומעים את הדרשה באוטו, היא עמומה, היא זה, ובאתי לה ככה רימה של ספרים, והיא בפנים כבר, בדרך. הבנת? אז אתה רואה שפתאום הם רואים את החוכמה של התורה גם בדברים שהורסים להם את החיים, אז הם כבר ילכו גם לדברים אחרים. אז אדרבה, תחטפו כמה שיותר ותחלקו. כמעט אין משפחה היום שאין להם בעיות של שלום בית. כמעט ואין. לכן כל אחד שאתה בא אומר לו, לא, בוא'נה, זה שלום בית, זה ישנה לך את כל הנישואים, את החיים, זה יציל לך את כל הבעיות. הם יחטפו את זה. חבל שלא עשינו עוד יותר, עשינו 100,000, אם אני לא טועה, מאלה, בתוך החצי מיליון. בעזרת השם, תמיד אפשר בעתיד לעשות עוד, אבל תנצלו את זה, וזה דרך טובה מאוד. וגם תנו להם גם את שאר הדיסקים. תכלית החיים, פרקי אבות, מסילת ישרים, אוסף. תנו להם תרי"ג מצוות. תרי"ג מצוות זה חשוב מאוד לכל המתחזקים, כי רוב הבעלי תשובה לא יודעים אפילו 50 מצוות בעל פה, לא 613. תגיד לבעל תשובה שנה, שנתיים, תגיד לי 50 מצוות בעל פה. לא כולם ידעו. לא יודעים. וגם אם ידעו את השמות של המצוות, הם לא יודעים את כל הפרטים. תגיד לו, תגיד, מה זה שילוח הכן? נגיד שהוא ידע. הוא לא יודע איזה ציפור, איזה זכר, נקבה, ביום, בלילה. יש בזה דינים. עכשיו אני מסביר הכל. דברים שהוא בחיים לא שמע. אז ברגע שבמה משמע את הדיסק הזה, לפחות את תרי"ג מצוות, הוא יבין מה מדובר. אחר הוא שומע איזה מצווה מסוימת, הוא יודע על מה מדברים. היום רוב הבעלי תשובה הם בכלל לא יודעים על מה מדובר אפילו. מחר הוא מת, הוא מגיע לקדוש ברוך הוא לא יודע לדקלם 50 מצוות. תגיד לו, מה עשית? 10 שנים היית בעל תשובה. אפילו את המצוות אתה לא מכיר? גמרא מילא, שולחן ערוך מילא, אבל את המצוות אתה אפילו לא יודע?
13 עיקרים של היהדות, אתה לא יודע? 10 הדיברות, אתה לא יודע? למתת מלאכות האסורות בשבת, אתה לא יודע? זה הבסיס של כל דבר. ככה מתגיירים, איך אתה חושב מתגיירים? הוא צריך לדעת את כל החגים, הגוי, 10 הדיברות, 13 עיקרים של התורה. ויש דברים שבלעדיהם אתה לא יכול להיות יהודי בכלל. וזה יהודים חרדים מלידה לא יודעים. באים אל הגוי בתלונות, אתה רוצה להיות יהודי, אתה חייב לדעת את זה. בסוף הגוי חוזר אליי, אומר לי, אני לא מבין, כבוד הרב, כל דתי שאני שואל אותו, אף אחד לא יודע. אז למה אני כן צריך לדעת? מה תענה לו? אוי לבושה, אוי לחלימה, כן. לא שומעים. חלק נכבד מהדברים שאני יודע, מהמוסר שקיבלתי באופן אישי לחיים שלי, והידיעה להבדיל בין דברים, ולכות את הלבל מה שנקרא, את כל הרעשים מסביב, וכן לראות את דברים בצורה יותר מדויקת, אז תודות לך, באמת תודה רבה ולתודות. דבר שני, דיברנו קודם לכם, ודיברת על דברים אחרים, דיברנו על בעצם זה שהמשיח מגיע, ובסופו של דבר באבן פיר הוא שורף את כל המשנים וכו'. יש משהו מאוד חזק ביהדות שנקרא לא יידח ממנו יידח. וזה בעצם אומר, שאלתי על זה פעם, אמרו שאפילו יימח שמו וזכרו, בסופו של דבר יגיע, איך אומרים? אני אגיד לך, אני ינתי בזמנו, טוב טוב בסוגיה הזאת שלא יידח ממנו נידח. אם באמת תעיין בכל דברי המפרשים, תראה שבאמת אף אחד לא יודע בוודאות מה פירוש המשפט הזה. זו תעלומה גדולה. מה זה באמת לא יידח ממנו נידח? האם אחרי כל הגיהנום וכל הקראת וכל זה, בסוף השם בכל זאת יכניס את הבן אדם הזה לחיי הנצח? זה דעה אחת. ויש דעה אחרת. שלא יידח מינינו נידח, זה בכלל פה בעולם הזה, שיהודי עבוד שם ושם, שלא הוא יגלגל, שהוא יגלה שהוא יהודי, שהוא לא יידח לגמרי, יש כל מיני דעות בזה, זה משפט לא כך פשוט. ואני אומר, גם על הצד האופטימי, שאחרי כל הסבל והאיסורים והקראת וכל מה שכתוב, שהנשמה הולכת לדיראון עולם, וכל מה שכתוב ברמב״ם ובכל הספרים ובזוהר, אם גם בסוף, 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 השם ייקח את הרשע הזה וכן ייתן לו עולם הבא. אבל כמה אלפי שנים או מיליוני שנים יעברו עד אז, מי רוצה לעבור את הגיהנום הזה? מי? עכשיו בוא נחזור בתשובה. מה, אני צריך ללמוד בדרך הכי קשה שאפשר? אני יכול ללמוד בדקה, למה ללמוד בשנה? בשנה של איסורים. אז למה עכשיו אנשים תמיד אופטימיים על איזה דבר שהוא לחג למיליארד וכרוך בטונות של סבל? מי רוצה כזה דבר? אני רוצה לתקן את עצמי עכשיו. לשמור שבת, להיות ירא שמיים, להיות ישר, להיות נדיב, להיות חרוץ, להיות בעל חסד, ללמוד הרבה תורה, להיות צנוע. עכשיו, כשיבוא משיח, יבוא ויגיד לי, מזרחי, כל הכבוד. אשריך, מה היית, מה נהיית? זה מה שאני רוצה. מה אני רוצה עכשיו לעבור את כל האושוויץ והגלגולים וגלגולי זה וזה, ובסוף שבסוף יתקנו אותי, עשו לי טובה בסוף. למה? למה כולם נתפסים בדבר הכי לא הגיוני שיש? עכשיו תשתפר. תשתנה עכשיו ותציף נשמתך, מה? איך אומר הנביא יחזקאל? ואתה את נפשך הצלת. הבנת? תציל את נפשך. מגפה, יש בעיה. פה זה בדרך כלל אישונים. באמריקה זה הירואין. מתו 120 ילדים מראש השנה עד עכשיו. בניו יורק, ניו ג'רזי, לוס אנג'לס, מיאמי. 120 ילדים ממשפחות דתיות מתו מהירואין. יש כאלה אומרים, טוב, פה זה לא נורא, זה רק מעשנים גראס. קודם כל זה נורא מאוד, זה דופק את המוח, זה הורס את התאים, זה פוגע בזיכרון, זה פוגע בכוח הריכוז,
זה גורם להמון בעיות. אחד הבעיות שזה גורם, זה שאדם שמעשן את זה הוא מאוד נרגע. אבל שההשפעה של הסם פגה, הוא נהיה מאוד תקיף וקיצוני וחסר סבלנות. התחיל לזרוק להורים שלו מילים, להתפרץ על אנשים, בגלל שזה הורס לו את האיזון. הבנת? הקדוש ברוך הוא עשה שהאדם יהיה בו איזון. איזון. ברגע שאתה עכשיו יורד מהאיזון, יורד, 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 אחרי זה שאתה חוזר, אתה לא חוזר לקו, אתה חוזר למעלה יותר מדי. נהיה אש. ויש איזה בחור אחד, עשיר, יפה תואר, לב זהב, בעל תשובה, בחורות מתפללות יום ולילה שהוא ייפול בחלקם. איך אומרים? ומה הבעיה שלו? מכור לאישומים האלה. ואין, הוא לא יכול להתחתן. אני אמרתי לו, אתה לא יכול להתחתן עד שלא תפסיק. עוד הרב, אני אתחתן, אני אלך לשידוך, אני זה, לא. אל תלך לשידוך. אל תלך לשידוכים. חבל על הזמן, אתה לא יכול להחזיק משפחה. הרב לא עושים משהו לנוער. אם כל שעה אתה צריך לעשן, אתה לא יכול להיות בעל, אתה לא יכול לנהל משפחה. אתה לא יכול לעבוד, אתה לא יכול לתפקד, אתה לא יכול ללמוד, אתה לא יכול לעשות שום דבר. אין הרבה מה לעשות. אני אגיד לך מה, הבעיה מתחילה מזה שהממשלה היא חסרת תועלת. העירייה, הממשלה, לא עושים שום דבר בנידון. ומילא מציפים לך פה את הארץ, זה הורס את הנוער, אין מה לעשות. זה הורס את הכסף לעתיד, עוד 20 שנה ביבי, את הגז, הוא לוקח אותו לא 20 שנה, הוא יתאפל עכשיו עוד 20 שנה, זה בעתיד. זה בעיה, בעיית הסמים היא בעיה קשה, וכרגע אין פתרונות לבעיה הזאת, לצערי הרב. כן. דיסק, כשאדם כבר חוזר בתשובה, אז הוא מבין שהוא צריך להתפטר מהסמים. זה בעצם הפתרון היחיד, זה להחזיר אותם בתשובה, כן? יש כאלה שיגאלו בזמן משיח בקלות, חלק, ויש כאלה שיעברו תקופה של ייסורים רציניים מאוד, אבל בסוף הם יגאלו. אז מה איתנו שאנחנו בדרך? אז מי שבדרך לשם יעבור ייסורים רציניים עד שבסוף יהיה ראוי להישאר, וכמו בעשרת ימי תשובה, עומדים ותלויים, עשו תשובה, נחתמים לחיים, לא עשו, נחתמים למוות. גם יהיה תקופה כזאת שהקדוש ברוך הוא ייתן לבחון את האנשים. זה כתוב בזכריה י"ד, תראה בזכריה. שני שליש מהעולם ימותו ברגע, והשליש השלישי יעבור תקופה של סינון, כמו שצורפים את הכסף. עוד גוי מת, עוד יהודי מת, עוד גוי מת, עוד עשרה מתו, והרבה ניצלים בסוף. הבנת? כי הם כבר ראו משיח, הם כבר רואים שהגיע סוף סוף האמת, יצא לאור. אני הראשון שילחם במשיח, עוד לא. למה? כי עוד אין לנו זמן, אתה יודע. מה תגיד לו, אל תבוא? כן. אנחנו המשיח... תקרא תהילים עם החילוני ההוא ביחד. בסדר, לפחות אתה ישר, כן. כן. טוב, זה לא סתירה. זה שמחכים למשיח והוא יבוא בהיסח הדעת, אז אחרי ההיסח הדעת, כולם ימחאו כפיים וירקדו ויצעקו, זה היום קיווינו לו. לא, הכוונה היסח הדעת זה לא עכשיו שיהיה איזה פתאום תהליך כזה שיתחיל ספירה לאחור, וכולם יעמדו לבושים ומוכנים ויודעים בעוד איזה... זה למשל, במעמד הר סיני זה לא היה בהיסח הדעת. השם אמר למשה שלושה ימים קודם, תכין אותם שלא יצאו לאישה, אז כולם ידעו מתי זה יהיה והלכו לישון. פה לא תהיה ההכנה הזאת. פתאום ישמעו שופר בעולם, אליהו הנביא מגיע. זה אחד הדעות. בזוהר כתוב שיהיה 15 יום חושך. והקדוש ברוך הוא מנקה בו את כל הרשעים. אם זה ילך לפי שיטת הזוהר, אז כולם כבר ידעו שעוד שבוע משיח יגיע. כי כבר יראו שאלפים נעלמים, חושך בעולם. איציק! הקו מנותק. הלקוח עבר לעולם שכולו טוב. אבי!
גם קו זה מנותק. זה מה שיהיה, מה אתה חושב יהיה? 15 ימי חושך. דרך אגב, המדענים אומרים שלפי התחזיות שלהם זה צריך להיות עכשיו בספטמבר. הם רואים שהולך להיות חושך בעולם, שמעתם על זה? אני לא כך מתרגש, כי כל שני וחמישי מביאים לי איזו קונספירציה חדשה, אבל בוא נראה, בוא נחכה ונראה איך יהיה חושך. עוד 3-4 שאלות ונסיים, כן, שם למעלה. לא רק אתה, כל העולם חושב ככה. נכון, נכון, כן, זה שפיכות דמים, כן, אז מה השאלה? פשוט מאוד, מה לדעתך יותר חשוב? הרי ידוע שחילול שבת, שפיקוח נפש דוחה שבת, שאם החיים של האדם בסכנה, מותר לו לחלל שבת כדי לא למות. עד שהסכנת חיים עוברת, הוא מיד חייב לחזור לשמור שבת. באותה שנייה. יוצא מזה לכאורה, אני בכוונה אומר לכאורה, כי תכף תראה שזה לא נכון, יוצא מזה שאיזה קדושה יותר חשובה? קדושת החיים או קדושת השבת? קדושת החיים. כי אתה רואה שהנה, הם מתירים לך לחלל שבת כדי לא למות. סימן שהחיים זה מעל שבת. טעות. זה לא נכון. קדושת השבת היא מעל קדושת החיים. אז למה לא מתים בשביל לא לחלל שבת? הרי בשביל עבודה זרה צריך למות ולא להשתחוות. התשובה, הגמרא אומרת את התשובה. יש לי הרצאה על זה, שלושה סוגי קדושות. תשמע את הדרשה הזו. הגמרא אומרת, חלל עליו שבת אחת, כדי שישמור שבתות הרבה. כל הסיבה שמתירים לחלל שבת להציל חיים של בן אדם, בשביל שישמור הרבה שבתות בעתיד. אז הרבה שבתות נגד שבת אחת, משתלם. אם ככה יש בעיה, ואם זה חילוני, הרי הוא לא ישמור שבתות הרבה, הוא יחלל שבתות הרבה. לכן יש פוסקים שאומרים שאסור לחלל שבת להציל, אסור לחלל שבת להציל מחלל שבת. מי שמחלל שבת, יש פוסקים שאומרים, אסור לחלל שבת להציל את חייו. נפש, לא גוף. נשמה, תציל אותו, תחזיר אותו בתשובה. אבל חכה, אני עוד לא סיימתי. כמובן שזה לא ההלכה, כי כן מחללים שבת להציל חילונים. אז אם ככה, מה הנקודה? אם אני מציל אותו, הוא יחלל הרבה שבתות, אז יצא שכרו בהפסדו. התשובה היא, הסיבה שאני מציל אותו, כי נגיד שחס וחלילה הייתה לו עכשיו תאונה או שהתקף לב או משהו קרה לו, ואני עכשיו צריך לחלל שבת להציל את חייו. בדרך כלל שבן אדם עומד למות, שהוא חטף איזה מכה מאוטו, שנפל מבניין, או שעכשיו קיבל התקף לב והוא מרגיש שהוא נתפס לו פה הלב, מה הדבר הראשון שעובר לו בראש? ריבונו של עולם, תציל אותי, לא, לא, השם, לא, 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 תציל אותי. לא, אני לא רוצה למות, בבקשה, אלוקים, בבקשה, בבקשה. זה כבר תשובה. ברגע שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, מחילה, סליחה, אני אהיה בסדר, אני מבטיח, אני אחזור בתשובה. עוברים לו הרהורים בראש. זה כבר התחלה של תשובה. אז איכשהו יהרהר את זה, נהיה לך כבר חיוב להציל אותו. דבר שני, לא כל מי שנראה גוי, הוא מחלל שבת. אני, יש לי שומרי שבת, כולם קעקועים, קוקו, עגילים. שומרים שבת, אבל עוד לא התפטרו מהתחפושת. אז אם עכשיו אחד מהם יידרס, אז אנחנו נסיק שהוא מחלל שבת בגלל שיש לו קוקו? אז לכן, כיוון שלא יודעים, אין זמן עכשיו, תגיד, אתה שומר שבת, by the way? הלו, תענה, אני לא מחלל, תענה. כן, כן, אני שומר שבת. אוקיי, מתקשר הצלה, יש כאן אחד נפגע. הבנת? אין זמן עכשיו לחקירות. לא רק זה, הרב הראשי צריך חלל שבת. לא להגיד לאחד מהבית כנסת, אתה תיקח אותו לבית חולים, כדי לתת דוגמה לעמי הארצות. שעל דבר כזה לא, אין זמן עכשיו לרוץ לשאול את הרב. בן אדם עכשיו צריך, קיבל התקף לב, חום גבוה, התעלף, לא יודע מה, סכנת חיים, מיד לבית חולים.
רק כשמגיעים לבית חולים אסור לקבות את האוטו, כי כבר אין סכנה יותר. הבאת אותו כבר לבית חולים. עכשיו יגנבו את האוטו, כפרת עוונות. בסדר, הבנת? כן. כן, כן. כן. עד ראש השנה. יפה. אני רציתי לשאול, כמה השתדלות אני צריך לעשות, אם כבר פצוע באותו יום? שאלה טובה מאוד. אין בן אדם שלא שואל את השאלה הזאת כל רגע בחייו. אם מזונותיו של האדם קצובים לו כבר מראש השנה לכל השנה, למה אני בכלל עובד? למה אני חורש את השדה, נוטע, זרעים, זורע, קוצר? בשביל מה אני עושה את כל זה? כבר נכתב לי בפתקה כמה אני ארוויח השנה, לא? אני אשן במקרא, יהיה ככה, כל היום שומע מוזיקה, מבסוט, נרגע, חוף הים, איזה נוף, מה רבו מעשיך השם. אמא שלא מהירה אותו, איצי, קום, לך לעבוד. מה פתאום לעבוד? שמה, מה, אני טיפש? השם זן ופרנס לכל, השם יאכיל אותי. איפה פה הקו? מתי צריכים להשתדל? מתי צריכים לסמוך על השם? התשובה לזה, רבותיי, יש נוסחה מתמטית פה. ככל שהאדם יותר בוטח בקדוש ברוך הוא, ככה הוא צריך להשתדל פחות. ככל שהוא בוטח פחות בהשם, ככה הוא צריך להשתדל יותר. אז עכשיו תשאלו אותי, איך אני ידע למדוד את עצמי? מ-0 עד 100. מה רמת האמונה שלי? אני לא יודע, מה אני 20? אני 40? אני 70? אני 90? מה אני? אז צריכים לנסח איזה שאלון כדי לדעת באיזה רמה של אמונה אני, כדי שאני ידע כמה להשתדל. אם אני ברמה 90, אז אני לא צריך הרבה להשתדל. אם אני ברמה 10 מתוך 100, אני צריך לעבוד כמו חמור, נכון? כי אמרנו, כמה שאני בוטח וסומך על השם יותר, ככה אני צריך פחות לסמוך על עצמי. אז יש לזה גם כן תשובה. איך אתה יודע אם אתה מאמין? התשובה היא, אם אתה פוחד על העתיד או לא. למשל, יש לך בת לחתן, נגיד שהיא כבר בת 22, היא דתייה, בגיל הזה כבר אמורה להתחתן. אז עכשיו, אין הצעות שידוכים. איך אומרים, לא עומדים בתור בשבילה. ועכשיו, אומרים לך, רוץ לשטחנים, רוץ, תטלפן, תציע כסף, יש לך כסף, תתקשר לשטחנים, תשדך את הבת שלי, אני אתן לך 50,000 שקל. תתקשר לכל השטחנים. אז מה הוא אומר? מה פתאום? מה, אני מטומטם? אני מתפלל וסומך על השם. מה פתאום שטחנים? זה לא בעיה שלי, זה בעיה של השם. צודק או לא? לא תמיד. אם באמת הוא בוטח בהשם ובאמת הוא לא דואג, הוא צודק. אין לו מה לעשות, שום השתדלות. מדבר עם שטחן אחד מספיק. אבל אם הוא לא יושן בלילות, עומד במרפסת עם הסיגריה, משה בוא לישון, לא נרדם. מה קרה? מה יהיה עם מרים? משה, אתה לא בורא עולם. די כבר את עם השטויות שלך. משה, אי אפשר ככה, אתה צריך לקום לעבודה, תפילה עוד מעט, סליחות. צבי אותי עכשיו סליחות, מי יש לו ראש לזה עכשיו? היא כבר עוד מעט 23. אחרי זה שבאים אליה, משה, למה אתה לא מציע 50,000 לשטחנים? מה? מה, השתגעת? אני בוטח בהשם. שום דבר השם לא יעשה בשבילו. כלום. למה? כל שקר הוא לא בוטח בהשם. מי שבוטח בהשם לא גומר קופסה סיגריות כל לילה מהצדים. והוא לא דואג, והוא יושן טוב מאוד בלילה, והוא בכלל לא מתרגש. מה, לא אכפת לך? הבת שלך מזדקנת? לא. מה זאת אומרת? איזה אכזר אתה! יש בוס לעולם, הוא יודע מה טוב מה לא. שידוך שלה אולי צריך עוד מעט לגמור את השעס. לא רוצים להפריע לו באמצע. אני יודע חשבונות שמיים. אבל זה בתנאי שהוא לא מפחד על העתיד. אותו דבר בפרנסה. זה שהוא אומר לאמא שלו, מה פתאום שאני אלך לעבוד? מה, אני פרייר? במילא השם יזן ומפרנס לכל. למה אני צריך להיות עבד?
זה בתנאי שהוא לא דואג על העתיד. אבל אם עוד מעט זורקים אותו מהדירה או שיקחו לו את המכונית, והוא רועד על זה והוא בלחץ, הוא מתחיל לחשוב, מה אני אעשה? אני אקבץ נדבות? מה עכשיו לא נעים? אני אדפוק בדלתות? זה לא בעל אמונה. עובדה שהוא רועד מפחד. הוא חייב להשתדל. זאת אומרת, יוצא מפה שכולנו חייבים להשתדל. כי כולנו פוחדים על העתיד, מי יותר, מי פחות, וכל עוד אתה פוחד, אין לך אמונה. או שהיא ברמה נמוכה מאוד. ביום שאתה מרגיש שאתה לא דואג בכלל, עוד 3 ימים המשכנתה, ואין לך עכשיו פרוטה בבנק, ואתה יושב ולומד גמרא ומבסוט ומחייך, ואומרים לך, מה יהיה? מה יהיה? מה? השם? השם דואג להכל. עוד שעה משכנתה, עוד שעה. יש לעולם בוס. הנה, לא, הוא לא הביא לו את הכסף. זרקו אותו לרחוב. הוא עומד עם הילדים ברחוב. אומרים לו, נו, מה קרה להשם? השם עשה את הדבר הכי טוב בשבילי. מה, זרקו אותך מהבית? טוב מאוד. הילדים שלך סובלים, טוב מאוד. מה נראה לכם, שהשם הוא יותר אכזר ממני? מה, הוא התאכזר אלינו? הרי הוא הרחמן הכי גדול. אז אם הוא הוציא אותנו מהבית, מה אני יודע מה חשבונות שמיים? אני אסיים בסיפור על הוצאה מהבית ותבינו. במנהטן, בדאונטאון מנהטן, היהודים התיישבו לפני 150 שנה בערך. הם באו לאמריקה, יש במנהטן נמל שנקרא סיפורט. בתחתית של מנהטן, עם המפריד בין מנהטן לברוקלין. יהודים כמנהגם, דוברי יידיש, ירדו מהאונייה, זה הרבה לפני השואה, לפני 150 שנה, 80 שנה לפני השואה. ירדו עם גמרות כאלה גדולות, אני החזקתי אותן בידיים שלי, גמרות מ-1800, 1820, עומדות שם בבתי כנסת, איפה שהיה הרב משה פיינשטיין זצ"ל, בשכונה הזאת, כולם היו חרדים, כל הכניסות שם, חסידים דפולין, חסידים זה, חסידים של בויאן, מאוד בהיריות זה מפולין, מרוסיה, מהימים של פעם, הגיעו באוניות עם מזוודות, ירדו ככה עם האישה והילדים, היה להם קצת מזומנים, הלכו ברגל, ראו למחירה, קנו. היהודים התחילו לקנות ליד הנמל, קנו, קנו, באו עוד יהודים, קנו, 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 השתלטו על כל האזור שם. הכל נהיה גטו חרדי שם. עכשיו, פעם באמריקה שבת היה יום רגיל, יום עבודה. רק יום ראשון היה חופש. היום זה שבת ראשון, עובדים 5 ימים. אבל בשבת היה יום עבודה. עכשיו היהודים שהגיעו כולם היו חרדים, כולם. הם מוצאים עבודה, יום שישי הם אומרים לבוס, מחר אני לא בא, אני שומר שבת. מה לא בא? מחר זה היום הכי, זה לפני הוויקנד. מה זה? אני צריך אותך. לא, אני שומר שבת. אל תחזור יום שני. היו עובדים שבוע, 3 שבועות מובטלים. עוד שבוע, חודש מובטלים. היה מצב קשה מאוד. הנה משפחה של איזה תלמיד חכם עם הגמרא כל היום. אבל הבית אמר להם, אם אתם לא משלמים עד היום בחצות הלילה, נגמר החודש, אני זורק אתכם לרחוב. אין להם את הכסף, זרקו אותם לרחוב, זה היה לפני 100 שנה בערך הסיפור הזה. עכשיו הם עומדים בדצמבר, חורף של ניו יורק, שלג יורד, קור כלבים מתחת לאפס, הוא עומד החסיד הזה עם הילדים, עם המזוודות ברחוב, קצת מזרונים, זה, אין להם איפה ללכת. מאין יבוא עזרי, בבניין ממול, הדורמן, הוא מסתכל, רואה עומדים שם 12 בלילה, שלג, הוא עובר את הכביש, סליחה אדוני, מה קרה, למה אתם ברחוב? אבל הבית זרק אותנו מהבית, למה? לא היה לו עבודה. אני לא יודע איפה אני אשים אתכם, אני לא יכול לראות אתכם ככה עומדים פה עם הילדים. יש אצלנו את החדר מכונות של הפחם, לא היה חשמל אז. היה רק פחם, היו שורפים פחם. יש חדר של פחמים, כולו שחור משחור. אתם רוצים אני אשים אתכם, לפחות יש שם חימום. האש דולקת, תהיו שם כמה ימים עד שתסתדר. אומר, בבקשה, טוב מאוד. שמו אותם שם. עכשיו הילדים החסידים, הם נוגעים כל הזמן בפחם, אחר כך נוגעים בפנים.
לאט לאט הם יהיו שחורים. שומעים? נראים כמו אפריקאים. משחקים בשכונה, פתאום עובר איזה ג'נטלמן אחד עם תיק עסקים, הוא שומע יידיש, הוא יהודי, מסתכל, רואה שחורים, מדברים יידיש. הוא בא אליהם, אומר לי, תגיד, אתם יהודים? כן? אומר, מה זה? איך אתם דברים? למה אתם ככה שחורים? אומר, זרקו אותנו מהבית, והנה אנחנו ישנים פה בחדר פחמי. מה? עכשיו, זה יהודי עשיר. מיד הוא נכנס, רואה את האבא, אבא לומד גמרא שם. אומר לו, למה אתם פה? אומר, זרקו אותנו מהבית וזה. מיד הוא הוציא צ'ק, רשם לו סכום שווה ל$50,000 של היום. שנה שכר דירה. אומר, כך, תמצאו דירה, תסתדרו. הוא רואה שהוא מודרני. אומר לו, סליחה שאני שואל, אתה שומר שבת? אומר לו, אני הייתי, גדלתי דתי, אבל פה במדינה הזאת אי אפשר להיות שומר שבת. אתה רואה בעצמך, אי אפשר למצוא עבודה. אז הוא אמר לו, תשמע, כל הסיבה שאני פה, זה בגלל שלא רציתי לעבוד בשבת. הרי אם הייתי נשאר לעבוד בשבת, היה לי יופי של משכורת. אז אני הקרבתי בשביל לא לחלל שבת, ואני בסוף אקח כסף מאחד שכן חילל שבת, איפה האמת שלי? אז הוא אומר לו, אתה לא בדיוק במצב עכשיו להתפנק, קח את הכסף. אמר, מחילה, אני לא לוקח, תראו מה זה דרגות של אמונה. אני לא יכול לקחת, זה נגד האמת. הוא התעצבן, לקח לו צ'ק, הוא בא הביתה. הוא נכנס הביתה, הוא אומר לי, אשתו, ראית בחיים שלך כזו חוצפה? מה? אני הולך ברחוב, רואה ילדים שחורים, מדברים יידיש, מספר לה את כל הסיפור. נכנסתי, נתתי להם צ'ק לשנה שכירות. זורק לי את זה חזרה, אומר לי, אתה מחלל שבת, אני לא לוקח ממך. אשתו התפרצה עליו בזעם, תתבייש לך, הוא צודק. לא רוצה אותך יותר, אני רוצה גט. לא הספיק לי, הוא, את גם נפלת עליי עכשיו. הבטחת רק 3 שבועות תעבוד בשבת, רימית אותי. אמרת, אין ברירה, 3 שבועות רק שלא יפטרו אותי, ואז אני אפסיק, ונהיינו גויים. אם אנחנו לא חוזרים עכשיו לשמור שבת, עכשיו תן לי גט. איך אומרים, החסיד, הצדיק, עורר אצלה את האמת. הוא ראה ככה, איך אומרים, המן נפל על המיטה, עבדת גם את המלכה לכבוש. איך אומרים, כאשר עבדתי, עבדתי, לא היה לו ברירה. חזר לשכונה שם עם הצ'ק, הוא בא לחסיד, אומר לו, הנה, קח את הצ'ק, חזר לו לשמור שבת בזכותך. רבותיי, הם התחברו כמובן, וחיתנו את הילדים שלהם, ויצא מהם 2 הרבנים הכי גדולים באמריקה. לא אמרו את השם, בסיפור שקראתי בספר, לא אמרו את שמם כדי לא להוציא עליהם שם רע, שהם יהיו מחללי שבת, האבות שלהם. אבל 2 הרבנים הכי גדולים שהיו, יצאו מהם. אחד מהחסיד, ואחד מהנדוון. זה משהו שקרה בדלנסי סטריט, במנהטן. זה היה. תראו מה האנשים הקריבו כדי לא לחלל שבת. והיום אף אחד לא מחזיק לך אקדח בראש לחלל שבת, זה נגד החוק פה לחלל שבת. ואנשים מתנדבים לחלל שבת. מתנדבים, לא מאילוץ. שאלה אחרונה להיום, מי לא דיבר עדיין? אתה שם, כן. כן. 2? נותנים לך אצבע, אתה רוצה את כל היד. בזמן הפטירה, מה הוא היה? שומר או לא שומר? נפל? הפסיד הכל. כתוב בנביא יחזקאל, והצדיק בתשובו מצדקתו, לא תיזכרנה לו כל צדקותיו. הכל הלך. הכל הולך לפי החיתום.
נפטר שומר מצוות בעל תשובה, או נפטר מחלל שבת חילוני. הכל הולך אחר הסוף. אין מה לעשות. עוד שאלה אמרת יש, נו? או שאתה באלם? נו? קצת. אתה אחריו. מי זה אני? אתה היית פה, מה אתה עובד עליי? אני ברוך השם לא רואה טוב, אבל אני שומע טוב מאוד. נו? נו, נו. אני? אתה מדבר עליי? זה המסע האחרון שלי של ההרצאות, בלי נדר. נשאר לי עוד שתי הרצאות. אחת בנס ציונה למוצאי שבת, ויום ראשון ברעננה, וזהו. אין לי כוחות יותר. העבודה הזאת מתישה במדרגות שאתה לא מבין. 500 אימיילים ביום, 1,000 הודעות ביום, נסיעות, תנועה, שעתיים שלוש דרשה, עוד שעתיים שלוש לדבר עם אנשים, אחר כך אני בא, אני צריך עוד שעתיים שלוש לשלוח את הדרשות לבן אדם שלי, בקושי יושן, בקושי אוכל, הכל אצלי, הכל אצלי קורס, אין לי את הכוחות לזה יותר. הרצאות, מה שאני אהיה באמריקה, אני אמשיך לתת דרשה שבועית בעברית ונעלה את זה, אבל מסעות כאלה של שלושה שבועות כל לילה, הרצאה, שתיים, נסיעות, אנשים, פגישות, זה מוציא, זה הורג אותך, זה מבחינה פיזית, אתה לא יכול לעמוד בזה יותר. אז לא לארץ, הגיע הזמן. לא קשור, זה אני אומר, הייתי חי בארץ והייתי עושה את המסעות האלה. דרשנים ממוצעים עושים דרשה שתיים, יש להם ימים לנוח, להיות עם המשפחה קצת, לשבת, ללמוד, להירגע. תתפללו עליי, שיהיה לי כוח. הנה, אולי ראש השנה השני ייתן לי כוחות. כן, שם. כן. ביאת משיח היא תהיה מיד, אבל התהליך יהיה תהליך של בערך 40 שנה, שיהיה תחיית המתים, של חוץ לארץ. גוג ומגוג, זה ייקח זמן, המלחמה תיקח זמן. לנקות את העולם מכל הרשעים ייקח זמן. רק בסוף, בסוף, אחרי שהקדוש ברוך הוא ניקה את כל העולם מכל הרשעים, ויותר כבר לא יהיו מלחמות, וגר זאב עם כבש, לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה, כל מה שכתוב בנביאים, אז הקדוש ברוך הוא ישחט את השטן, יבטל אותו, ולא יהיה יותר יצר הרע, ולא יהיה יותר תאוות, לא לשקר, לא לגנוב, לא לישון, לא כל מיני תאוות חומריות, ואז האדם יהיה דבוק בתורה כמו סם החיים. הוא לא יכול שנייה להפסיק. מעלה הארץ דעה להשם כמים לים מכסים. לא יהיה שום מחיצות בין האדם להשם. לא יהיה קושי, לא יהיה עייפות, לא יהיה שכחה, לא יצטרכו להביא, לא יצטרכו לגדל ילדים יותר, לא יהיה גלגולים. כי אין יותר תיקונים, הכל נגמר. אז העולם יהיה לגמרי אחרת, כמו האדם הראשון לפני החטא. אז 40 שנה זה ימשיך? כתוב, ראיתי בספרים, 40 שנה יהיה תחיית המתים, אבל יש בזה כל מיני דעות, זה גם לא כל כך ברור, קשה כל כך להבין, אבל אנחנו הולכים לתקופה ש... איך אומרים, בחלומות עוד לא ראינו כאלה דברים, כן? השם מברך אותה, בעזרת השם, שיהיה לה זרע של קיימה, ויהיה לה שלום בית, וכל טוב. אודליה בת דינה. שהשם ישלח לה זרע של קיימה. אמרתי, כן. תודה. לפני הברכות, רבותיי. לפני הברכות. עוד, אתה, בבקשה, פה, כן. הוא שואל איך התורה מתייחסת ליהודים שחיים בגלות. אז אתה יודע שגדולי ישראל, הכי גדולים בהיסטוריה, חיו בגלות, נכון? כל חכמי בבל ואירופה וספרד. היום אין חיוב מן הדין לגור בארץ. אין בית מקדש, אין שלטון חרדי, הכופרים שולטים פה בארץ. יש מחלוקת ראשונים בכלל אז, אם יש חיוב ליישב את ארץ ישראל.
מדאורייתא או מדרבנן. אבל דבר אחד יש הוא מעל הכל. יהודי צריך לגור במקום ששם הוא הכי הרבה יתקרב לקדוש ברוך הוא. זה מעל הכל. זה מעל ארץ ישראל, זה מעל לבריאות, זה מעל להכל. איזה מקום בעולם אני הכי הרבה יהיה חרדי, הכי הרבה יתקרב להשם, הכי הרבה ילמד, הילדים שלי יהיו בתלמודי תורה טובים, מקום צנוע, מקום שיש שם פחות פוטנציאל לעבירות, מקום שיש לי חברות הטובה ופרנסה בנחת ויישוב הדעת, שם אני צריך להיות. אם זה בארץ, הרווחת על הדרך גם מצוות ארץ ישראל. ואם זה בחוץ לארץ, אז בחוץ לארץ. עכשיו אני אגיד לך מה הבעיה שהרבה לא יודעים. היום שלח לי אחד אימייל, אומר לי, כבוד הרב, אני מתחנן אליך, כל יום אני כמעט מקבל אימיילים כאלה. אני מתחנן עליך, יש לך השפעה, אתה מדבר, תשפיע על כל יהודי הגולה שיעלו לארץ. שאז יהיה כאן רוב חרדי, והחרדים ישתלטו פה על המדינה, ותהיה כאן מדינת הלכה. זה נשמע מאוד יפה. יש כאן כמה בעיות. בעיה אחת, כל עוד לא יבוא משיח, לא תהיה כאן מדינת הלכה, כי כל פעם שהחילונים רואים שהחרדים מרימים ראש ומתרבים, הם מביאים מיליון גויים מחוץ לארץ. מציעים להם 15,000 דולר, רק תבואו. הביאו לכאן 800,000 רוסים מזרע המלא, גויים, שונאי ישראל, הביאו אותם לפה, נתנו להם כספים, רק כדי להגדיל את המחנה החילוני. כי לא אכפת להם, חילונים, גויים, זה לא מעניין אותם. העיקר לא חרדים. מחר עוד פעם החרדים, אוטוטוטוטו, יגדלו, יביאו לך עוד 500,000. יביאו לך מזימבבואה ומאפריקה ומברזיל, כל מי שרק רוצה. קבלו מענק ותבואו. אז שרוב חרדי לא יהיה פה. לא ייתנו, החילונים לא ייתנו. זה אחד. דבר שני, בלי קשר לזה, יהודי שחי נגיד באמריקה, ואין לו עכשיו לא סכנה של טרור, אין שם אנטישמים ששורפים והילדים בסכנה, אין את זה. צרפת למשל זה סכנת נפשות לגור שם. גם באנגליה. כן, אבל יש מתי קיצון גם בארצות הברית. לא, איפה שאנחנו חיים, ברוך השם. אבל תשמע טוב. אין סכנה מוחשית. גם בארץ יש לכל יהודי סכנה כל רגע ורגע. מה? אתה מוקף פה בישמעאלים בלי סוף. בדרך לפה עברנו פה בכפרים, הכל בערבית. מה? ודאי שהסכנה פה היא פי אלף יותר מאיפה שאנחנו גרים. אבל בוא רגע לא ניכנס לזה. אני רק אתן לך רק שתבין את התמונה. בן אדם יש לו עכשיו משפחה חרדית, הוא גר בלייקווד, במונסי, באחד המקומות בגלות. הילדים שלו כולם בתלמודי תורה, יש לו שלום בית, הוא גר בבית טוב, מרווח, יש לו פרנסה, יש לו ישיבה, יש לו בית כנסת טוב, רב טוב, חברותה, הכל דופק. פתאום מתעורר אצלו החלום לעלות לארץ הקודש. עכשיו, הוא צריך עכשיו להחליט, אם הוא לוקח סיכון, עוזב את כל מה שהוא בנה ויש לו, הוא מגיע עכשיו לארץ ישראל עם 9 ילדים, מחפש איזה מקום לגור, נגיד טלסטון. מגיע לטלסטון, קונה איזה וילה בכסף שהביא מאמריקה, פתאום מתברר לו שלא מקבלים אף אחד מהילדים שלו לבתי ספר. הם לא ברמה, הם לא דוברי עברית, אולי הם ספרדים, אולי הם אשכנזים, הם לא מתאימים, הם לא חסידים, הם כן חסידים, כל אחד בבעיות שלו. אין לו עכשיו איפה לשים את הילדים בישיבות. הם צריכים לנסוע בהסעות, חלק לירושלים וחלק לרמת בית שמש וחלק למודיעין וככה. כל הבית מתפרק, תוך שנה הילדים כולם יורדים מן הדרך, אשתו מתמוטטת נפשית, הכל פה על הפנים, הפסיד גם את כל הכסף שלו, גם שדדו אותו. היה לו הכל על מגש, אקספרס לגן עדן, כל הילדים ירדו לתרבות רעה, ואני מכיר 10 משפחות אמריקאיות שבדיוק זה מה שקרה להם, שבאו לפה. עכשיו, יש כלל בגמרא, אנחנו לא עובדים עם הלב, עובדים עם הראש. יש כלל ביהדות, בריא ושמה, בריא עדיף. יש לך ודאי ביד, או אולי, אסור לעולם לעזוב את הוודאי למען השמה, למען האולי. יש לך עכשיו ודאי ישיבות טובות לילדים. הם לומדים, הם פורחים, הם צדיקים, יש לך שלום בית, יש לך פרנסה, יש לך קהילה, יש לך הכל.
אין לך מילואים, אין לך כברו, אין לך כלום, אתה כל היום בעבודת השם. מקום צנוע ויפה, הכל דופק. עכשיו תלך למדינה אחרת, ארץ ישראל. אולי יהיה לך הכל, אולי לא יהיה לך כלום, אולי יהיה לך חצי. מי נתן לך רשות להסתכן בחיים של הילדים שלך ובעתיד של הנשמות שלך רק בשביל מצוות יישוב ארץ ישראל? מי הוא זה ואיזה הוא שיפסוק כזה פסק הלכה עקום? מי? זה נגד החוקים, זה נגד התורה. מי שאין לו כלום בחוץ לארץ, אין לו כלום, הילדים לא בישיבות טובות, אין לו פרנסה, אין לו קהילה, אין לו בית כנסת, אז אם אתה כבר על הפנים שם, אז מה השאלה? ודאי שעדיף שתבוא לפה. או שיהיה יותר טוב, או שגם כן יהיה על הפנים. אבל לפחות אתה בארץ הקודש. אבל אם יש לך הכל, אתה לא יכול להסתכן, זה לא בידך. בריא לשמה, בריא עדיף. יש לך ודאי, הילדים ודאי בתלמודי תורה, מה, אני אסתכן שאולי הם יתקבלו, אולי לא? ואם לא יתקבלו, מה אני אעשה איתם? כמה ילדים אמריקאים בבית שמש מסתובבים שם בשבת, מחללי שבת, שבאמריקה הם היו צדיקים בתלמודי תורה, הגיעו לפה, לא מצאו את דרכם, ובירושלים, כמה צרפתים שבאו לפה התמוטטו תוך שנתיים. במילים אחרות, אין בזה חוק אחד. יש אנשים שחייבים לבוא לפה, זה מצווה בשבילם וכו', ויש כאלה שהם צריכים להתייעץ עם חכם, עם לעזוב את כל מה שיש להם, ולבוא לכאן. וגם למשל, יש כאלה שיש להם אישה מפונקת. אמריקאית מבית עשיר, גדלה עם משרתים, חיה חיים של מלכה. יביאו אותה עכשיו לפה, בתים יותר קטנים, פרנסה בדוחק, בעיות, חום, לחץ, טרור, פיצוצים, דריסות, היא תתמודד נפשית. היא לא תחזיק פה מעמד. ישבר לו הבית, היא יום אחד תיקח את התיקים, תחזור להורים שלה באמריקה. גם זה יכול להיות. בקיצור, זה לא כך פשוט, כולם צועקים. עלייה, עלייה, עלייה. עלייה זה חשוב, אבל יש גם עוד דברים בחיים. ולכן אי אפשר לזוז מילימטר לפני שבאים לפוסק, תלמיד חכם רציני, שוטחים בפניו את כל התמונה, ואז אחרי שהוא יודע לאן אתה מתכנן לעבור ואיפה תגור ומה היו התנאים ופרנסה, ואז הוא צריך לתת לך תשובה אם לעבור או לא. אחד שהוא תלמיד חכם גדול ושמכיר אותך, לא אחד שפוסק לפי שמות. מה השם? מה השם? אמא שלה? שם שלך? או, זה מתאים. אתה מתאים באשקלון. עזוב אותנו מהדמיונות האלה. אנחנו מחפשים אנשים כמו חכם בן ציון אבא שאול. לא פוסק מדמיונות ומרוח הקודש. שואל, מברר, זה לפעמים גם לא נותן במקום תשובה. תשאל אותי עוד שבוע, מה אתה חושב? מה זה, זה צחוק? תשובה של פוסק למשפחה יכול להוריד 10 נשמות לשאול תחתית. מה זה צחוק? תעבו, תעבו. בסוף כולם מידרדרו, מה הוא יעשה ביום הדין? מי נתן לך רשות לשלוח אותם? זה לא פשוט. הלוואי, דרך אגב, כתוב מפורש שמשיח יבוא ויקבץ את כל הגלויות. מה אתה מבין מכאן? שבזמן שמשיח יבוא, יהיו הרבה יהודים צדיקים חיים בחוץ לארץ. זה לא סתירה. הם לא ימחקו בגלל שהם חיים בחוץ לארץ. מסקנה, זה לא כל כך חשוב איפה אתה חי. זה חשוב איך אתה חי. אתה צדיק או לא? יש צדיקים בחוץ לארץ שיגאלו, ויש ישראלים פה שלא יגאלו. תלוי אם הם יהיו צדיקים או רשעים, בזה הכל תלוי. אני רוצה להודות לכולם, קודם כל שבאתם, תודה רבה למארגנים, תודה רבה על הערב הנפלא הזה, היה לנו גם שידור ישיר, תודה רבה. אני מברך את כולם בברכה והצלחה ושלום בית ופרנסה ובריאות ושנה טובה וכתיבה וחתימה טובה ונחת מהילדים וכל טוב. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.